שתיים, שלוש, שגר, וואה. התחילו הבעיות עם הפיסטוק, נראה לי ככה. לפי ה... יש מישהו בבית? אז אם הכל בסדר, אז בסדר, בעזרת השם. מקווה שיהיה שידור. יעלה ויבוא, אני רואה כבר שהם עושים את הבעיות שלהם בה. ערב זך, ערב מבורך, ערב משובח, ערב מוצלח. מי שיכול לעלות את השידור, בעזרת השם, לעשות אותו שיתוף אצלי באתר הרגיל, אני יודע לו. זאת אומרת, הבנתי איך עושים את זה, אבל עוד לא, זה קשה לי לקום לתוך העניין הזה. אז קודם כל, שיהיה לכולם קודם כל ערב טוב, ערב זך, ערב משובח, מוצלח, מיוחד, וכל מה שאפשר להגיד על זמן כזה. לא להיבהל מהזעקות, לא להיבהל מכל השטויות שסובבים אותנו. הכל תיאטרון, הכל מבוים. קחו את הכל רק בפרופורציות נכונות. ערב טוב לכל מי שנכנסה ונכנס. יש שידור ויש שיגור, אנחנו השיגור שלנו נגד השיגורים שלהם. זה כל שיגור ושידור. השמואל היקר וכל מי שעלתה ועלה ואתי ואסתר, זאת אתי. קראת לי אסתר, קראת השיר הזה. הנה גם רונה פה, מורן. אז בסדר, כולם פה, היום אנחנו בשעה מוקדמת. נראה אם אנחנו לא נצלול לשעות הקטנות. כמה שנצלול, נצלול. העיקר שעכשיו חורף, אמרו לי אנשים הולכים לישון מוקדם, התקרבלות מתחת למי שישנים, אז מתחת לסמיכות, אז אנחנו פה בשביל להאיר לא רק את הנרות, אלא את האורות הכי גבוהים שיש בארץ. אז ככה, קודם כל שתדעו מבחינת איפה אנחנו עומדים, איפה אנחנו בעצם, כן, לשתף בעמוד שלי, אני מתכוון, כן, אם את יכולה לעשות את זה, אני יודע לכם, שזה יהיה פשוט שהשידור יעלה משם גם. כי אנשים, הרי הפיסטוק חסם אותנו עד עוד שבוע בערך, אז אנחנו משדרים ומתארחים באתר מפתח הגאולה, ואנחנו בתשדיר חסות, מה שנקרא. אז אנחנו עולים מפה. ויעזור להם, הם לא מבינים שהאמת יותר חזקה מהכל. הם עוד לא הבינו שהאמת יותר חזקה מהכל. הרי למה קוראים להם? אמרתי את זה באחד השיעורים, אבל אני אגיד את זה עוד פעם, רק שתדעו. זאת אומרת, כתוב ככה, שעל הזמן הזה של הגאולה, שהאמת תהיה נעדרת בעין. זאת אומרת, הדבי ממש מי שקורא את זה, מי שמבין את זה, בצורה הפשוטה של הדברים, שהאמת היא פשוט איננה. ואתם רואים את זה, היא כל כך נמצאת באופן מוחשי, כשאתה רואה את כל השקרים במערכות התשקורת, שהיא בעצמה נקראת שורש שקר, כי תשקורת זה... תשקורת, תשקורת, זה אותם אותיות, זאת אומרת שהשקר נמצא בתוך זה. עכשיו, כל הידע של כל האנשים הוא בא רק במקום הזה שנקרא תשקורת, והתשקורת שייכת לאותו אחד, אותו שבתאי, אותו אחד שרוצה להשבית אתכם. זאת אומרת, אז העניין הוא של כל המערכת הזאת היא בכלל רקובה מלכתחילה. זאת אומרת, מקורות המידע והידע שאתה מקבל או מקבלת, הם באים ככה, מגן ילדים, מבית הספר, מהעיתונים, מהרדיו, מהטלוויזיה, ומה שלמדתם בכל בתי הספר וקיבלתם על זה תעודות. זאת אומרת, אבל אתם לא חשבתם לרגע שמישהו עובד עליכם בעיניים. זאת אומרת, לא חשבתם שהכל שקר. זאת אומרת, אמרו לכם, תשמע, יש ממשלה, יש דמוקרטיה, יש, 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 יש. בתכלס, 99.9 מכל מה שאתם יודעים, אתם לא יודעים כלום. אז עכשיו, אם הצלחנו להבין שאנחנו לא יודעים כלום, אז בוא, זה מה שנקרא עושים, מה ש... הם רצו לקרוא לזה חינוך מחדש. זאת אומרת, אנחנו צריכים לא לחינוך. הרי מה זה חג החינוך? זה חנוכה. נקרא חינוך. חנוכה. זאת אומרת, זה חינוך. אז עכשיו, דווקא בזמן הזה של הימים האלו, שעליהם דיברו המכבים, עליהם דיברו כל החזל והתנאים, הבית השני שעכשיו הוא צריך בעזרת השם לקום הבית השלישי, על התאריך הזה הם דיברו. איך אנחנו יודעים שעל זה הם דיברו? אומרים, אתה הולך עכשיו מדליק נר, מה אתה אומר? מה אתה אומר? את הילד שלך הקטן, אתה, מה אתה אומרים? בימים ההם, בזמן הזה, זאת אומרת, הזמן הזה. אז עכשיו, שהאמת נעדרת והיא לא נמצאת בסביבה,
אז כמה אנשים בכלל יודעים את האמת? כמה אנשים מדברים על אמת? עכשיו, אם אחד כמוני עובר את האמת, אז אתה אומר את האמת, אז פתאום, רגע, אז מאיפה הוא צץ לנו? עכשיו, ויש אנשים שעושים אחד ועוד אחד, לוקחים את המשוואות, הולכים ובודקים את מה שאני אומר, לא אני כחיים, אלא כל מה שאנחנו מביאים, הרי סוף, מסוף והתחלה והתחלה וסוף. ואז מה קורה? אז יש לך ככה כמה סוגים של אנשים. הראשון, וזו הסטטיסטיקה הנמוכה ביותר, זאת אומרת, הראשון שמסכים איתך זה אותם בדרך כלל אנשים שנמצאים אפילו בשיעורים האלה, כמו הנה שמואל היקר, יש לו משפחה. תכף לדוגמה, הנה שמואל פה ויכול להעיד. שמואל נעים. עכשיו, הוא אומר ככה, ההורים שלי, אני אומר להם, תראו, הטילים, האזעקות, זה הכל בימוי. אז אושבחל, הוא אמר להם על הזריקות, ואמר להם על כל הדברים האלה. אז מה עשו לו ההורים, המשפחה? כמעט חרם ונידוי. ואני מכיר הרבה אנשים כאלה. אבל אתם יודעים, מי יישאר בסוף? או מה יישאר בסוף? רק האמת יכולה להישאר. כי החותם, הרי אם אתה מאמין בבורא עולם, אז אתה מבין שהחותם, החותם מלשון חותמת, החותם של בורא עולם נקרא חותם האמת, א' מ' ת'. הרי הוא ברא את העולם הזה ב-22 אותיות עם עוד 5 אותיות מנצפח. ב-22 אותיות שבהם נברא העולם כעולם נברא ויומר השם ויהי אור, באותם אותיות שהשם ברא את העולם, אז יש לך 22 אותיות שמתחילות באלף ומסתיימים מאלף עד תף. מה האות האמצעית של ה-22? תבדקו את זה. אלף, בית, גימל, אתה תגיע לאמצע האותיות, זה מם. זאת אומרת, המרכז של ה-22 אותיות שלו, אלף ראשונה, מם האות האמצעית, ותף היא האחרונה, זאת אומרת, יוצא לך אמת. והאמת הזאת, כתוב, אחד הדברים שאני אמרתי את זה בעבר, אבל זה בסדר, אין דומה שונה תלמודו מאה, או 101, אז עוד לא הגענו ל-101, אז אני אגיד את זה עוד פעם. אז תראו, אז אותה אמת שאתה אוחז בה, ואתה יודע שהיא באמת אמת, אתה הרי לא סתם, אתה מבין שמישהו משקר אותך, אבל אגיד לך לא, ראש ממשלה, הדבר הכי שלא היה פה אי פעם, זה שיזריק למיליונים, זה שמחר אתכם לסינים, הכל לאור היום. זה שמחר את הארץ, זה שמחר אותך עכשיו לחמאס, זה שבנת החמאס, משרת מספר אחד של הארגון הזה שנקרא, אני לא רוצה להגיד את שמם פשוט בשביל לא לתת כוח לרשעים. כל האילומינצים האלה שהשתלטו לנו כאן על הכל זרע אדום, אז הוא האמת. לכו תראו, תשמעו אנשים. הוא אומר לך, תשמע, הוא לא ידע, הצבא עבד עליו, אהוד ברק חתר תחתו. תגידו, אתם מטומטמים, אתם השתגעתם לגמרי אלה שאומרים את זה? מה זה חתר תחתיו? נראה לכם באמת שזה, הוא יכול להיות בנופש ופה מחסלים אלפי אנשים? ויחד עם ראשי הצבא שלו, הם בנופש באילת בקצה אחד, הוא בקצה השני? זה לא כאן. עכשיו תראו, הם החליטו שתדעו שהם שלטו בכם, ועכשיו הם מחליפים את השלטון. בשביל זה הם נותנים לשדר את כל מה שאנחנו מפרסמים. ובשביל זה הם גם הראו לכם, את כל, זה לא מחדל, זה מוח דל, שמי שחושב שזה מחדל, הראו לכם, תשמע. אז אני רגע רוצה רגע לגוע בכל מה שקורה פה. עכשיו תעברו בסקירה מהירה ותבינו רגע למה העסק הזה מתוכנן לפרטה. אז ככה, קודם כל עובדות. משנת 2017 ועד הרגע הזה אין ממשלה בישראל. זאת אומרת, מהכנה של אותה חרטרונה, אין ממשלה. בעצם, מבחינת הרעיון של הקמת ממשל, מקימים לך חצי ממשל, רבע ממשל, גם היום שאנחנו נמצאים, אין באמת ממשלה, אלא משהו שהוא שעטנז של כל מיני תרכובות שהרכיבו לצורך אותה תחרטת מלחמה. ואז אם אתם מבינים שמשנת 2000 זה הכל מתוכנן, זאת אומרת 6 שנים
שאין פה ממשלה. בכמה מערכות בחירות יצאתם, ועוד פעם, ולא מצליחים להרכיב, ועוד פעם לא מצליחים. עכשיו שימו לב. ואז, מה שקורה בתוך הדברים האלה, אני רואה שאתם כותבים על החשבון, אז איפה הוא בת שבע? תקראו לה, שמישהו יצלצל אליה ויגיד לה שהיא תפרסם אם היא לא שומעת אותנו, כי כנראה באמצע העבודה היא בלנית. אז זה עושה עכשיו, אני אסביר מה קורה פה. אז בעצם, ברגע שאין ממשלה אמיתית, אז אין גם מי שיחוקק חוקים. אבל גם ככה החוקים שלהם מתבטלים אצל בגץ. זאת אומרת, הרעיון שאין ממשלה, הוא בעצם מאז שעלה אותו אחד לשלטון, של אותו, שבעצם החליטו לקחת, כביכול, הכל כביכול, כי הכל מתואם. הרי תבינו, מי שעוד לא הבין איך העסק הזה פועל. ארץ ישראל הוכרזה. היא לא באמת הוקמה. היא לא, כי ארץ ישראל שייכת רק לבורא עולם ולעם שלו. זאת אומרת, יש ארץ ישראל, יש מנידת ישראל ויש עם ישראל. זאת אומרת, השימוש בשם ישראל נגנב מעם ישראל ומארץ ישראל. נגנב לצורכי תעמולה ולצורכי איפנות וכישוב. ולמה זה קרה? כי אתם צריכים להבין, הרי כשאני מדבר בשיעורים האלה, אני קודם כל רוצה, בואו תבינו, אתם רואים היום את הריאקציה, את הסיבה. אבל לכל סיבה, יש מסובב לסיבה. זאת אומרת, מה הסיבה האמיתית? זה כמו שבן אדם הולך לאיזשהו כואב לו ביד, ובכלל הבעיה שלו, הרי איפה נמצא הכאב שלך ביד? אתה מרגיש כביכול שכואב לך היד, אבל אנחנו יודעים שזה נמצא במוח. זאת אומרת, הסיבה היא באמת, ובכלל, לפי כשהיה בית מקדש, אז היו הולכים כפי שהיה לו איזושהי מחלה, בעצם כל סוג של מחלה מגיעה מתוך איזשהו אבון או חטא שאותו אדם עשה. היה הולך לכהן, היה אומר לו בדיוק, מסתכל באורים ותומים, אומר לו, תשמע, אתה דיברת על שון הרע, אתה עשית משהו לא טוב לשכן, אתה צעקת על מישהו, אתה עשית, זה העונש. אתה, בשביל זה כואבת לך היד או הרגל או דברים כאלה. לכל סיבה שיש לנו בגוף, זאת אומרת, יש לה סיבה. זאת אומרת שהמסובב של הסיבה הוא בעצם מה שגרם לסיבה. אז לכן גם אותו דבר גם פה. ולכן אנחנו צריכים להבין איפה אנחנו נמצאים ואיפה אנחנו אוחזים. אז עכשיו תראו, אז אמרנו שאנשים שסביבנו לא מאמינים, נכון? אנחנו באים, מביאים, אומרים שבאנו לפני כמה שנים, אמרנו, תשמעו, יש תוכנית. התוכנית אומרת ככה, הולכים להשמיד, לפחות בתוכנית, יותר ממחצית העולם, שני שליש מהעולם. זו תוכנית. עכשיו, אם תגידו שזו תוכנית של איזה קאט עזויה, אז תגידו, בסדר, יאללה, שיתכננו. אבל אתה מבין שמי שמתכנן את התוכנית הזאת זה מי ששולט בעולם? זאת אומרת, אותה אם ריקה עם כל הצבא שלה והמלכת אנגליה עם כל הכוחות והכספים שלה וסין וכל אלה שהם כולם תחת. הרי מי שלא הבין, אין סין בקוריאה וקוריאה הצפונית וכל, אין את הדברים האלה. זה רק בשבילכם חלק מהשקר. האמת שהכל, למה זה נקרא אום, אותו בורג, כולם מוברגים על ידי אום אחד. זאת אומרת, יש לו שליט. כי הקדוש ברוך הוא ברא בעולם שהכל בנוי על מלך או ראש ותחתיו סוג של פירמידה. זאת אומרת, ששם נמצא הכל. אז זאת אומרת שעל העולם כולו יש היום מי ששולט. נורא פשוט להבין. עכשיו, אותו שזה ששולט, פתאום בא לו איזה ג'ננה. הוא כתב אותה בתוכנית שנקראת אג'נדה 2030. הוא אומר שעד שנת, זאת אומרת, 2030, הוא הולך להשמיד פיזית כך וכך אחוזים מהעולם, ואלה שישארו כולם יהיו מושתלים בכל מיני, זאת אומרת, מה שאנחנו מגלים, תוך כדי מה שאנחנו חוקרים, שהם יהיו בעצם נשלטי מוח. זאת אומרת, הם בעצם, המלחמה שלהם היא בדיוק כמו שעשה נמרוד לפני כך וכך אלפי שנים, באיך שיצאו מהטבע באותה שנה לבריאה, הם זאת אומרת, נבנה דור שקוראים לו דור הפלגה. הדור הפלגה הזה בראשותו של כמה מלכים, ראשותם של כמה מלכים שהם השתלטו על העולם, ובראשם עמד
מלך ששמו היה נמרוד. אותו נמרוד נמצא פה היום, כי התורה גם היא, כשאתה אומר עכשיו בחנוכה, בימים ההם, בזמן הזה, זה בדיוק התורה. זה לא היה פעם. אתם חייבים להבין, השם של בורא עולם זה י' כ' ו' כ', זאת אומרת, הוויה. הוא מהווה, אין אצלו עבר ואין אצלו עתיד. כמו שרק אצלכם יש אולי עבר ועתיד, אתם אף לא יודעים מהו. אבל אצלו זה הכל קו אחד. אצלו ההווה, העבר והעתיד זה אותו דבר. עכשיו תראו, אם הבנו שאצל בורא עולם אין דבר כזה אתמול, כי יש את אותו רגע שבו הוא שופט אותך, או באותו רגע מה שהוא עושה, אז מה אנחנו מבינים? שאותה, אנחנו קוראים לה מלכות הרשעה, היא החליטה להשתמש בכוח שהבורא עצמו נתן לה. נתן להם כוח למלוך בארץ. אבל הם תמיד הפכו את זה למלחמה כנגדו. עכשיו, מה זה תמיד? כאילו דור המבול, הרי יש לנו דור המבול, זה מה שהוא עשה, מרד בבורא עולם. אמר לו, תשמע, ברדת את העולם, לך תמשיך הלאה. אנחנו מתנהלים פה יופי. אותו דבר אמר לו נמרוד. אותו דבר אמרו כל אלה שקמו. זאת אומרת, וכשהם הולכים ומורדים בו ונלחמים בו, הם קודם כל אומרים, יש לך פה, אנחנו נתחיל מהסוכן שלך, מהנציג שלך עלי אדמות. מי זה הנציג שלו עלי אדמות? זה אתה ואת, אנוכי ועוד כמה כמונו. והחיילים האלה שעכשיו נמצאים שם, אלה הנציגים של בורא עולם. לא משנה שאחד עכשיו בסיאסטה בטיואן, או אחד נמצא עכשיו בדיזינגוף בהפגנה או בקפלן, זה לא משנה, כי זה לא בדיוק אותו מייצג, אלא יש פה תערובת וערבוב של חלק מהתוכנית הסטנית הזאת, בעצם לפגוע בשליחיו או שלוחיו של בורא עולם. וגם הם, אותם שליחים, זאת אומרת שזה אנחנו, גם אנחנו אותם שליחים, לא תמיד ממלאים את תפקידנו כמו שצריך, ולכן עצם העובדה שאנחנו לא מקיימים את התפקיד כמו שצריך, אז אנחנו נענשים. מורה פשוט. אז עכשיו בואו רגע נעשה סדר. אז אמרנו, אני אתחיל רגע בדברים החשובים. זאת אומרת, יש מלכות, אנחנו קוראים למלכות הרשעה. היא רשומה בספר, מה שנקרא ספר הספרים, רשומה על דורות המבול ואחר כך דור הפלגה, שקורא תיגר ורוצה לבנות מגדל שראשו מגיע השמיים. אותו דור, אותו נמרוד, אותו במלכותו של נמרוד, הוא נמצא גם היום, רק היום שינו לו את האותיות, הוא נקרא מודרני. זאת אומרת, הוא, כל מה שהיום סביבך נקרא מודרני, נכון? זאת אומרת, אתה, זאת אומרת, העניין, זאת אומרת, המודרני, ומשייכים את המודרני גם לאופנתי, זאת אומרת, מה יש באופנה. אתה הופך את האותיות, זה ניאוף. ומה זה מודרני? מרדני. זאת אומרת, הדברים האלה, מבחינת הזמן והתזמון שבו אנחנו נמצאים, הם חייבים להבין. מלחמה בבורא עולם. אותו שואב, אותם, גם הביוב שפה בארץ, הם שמים לך כיפה ואוכלים שרצים, זה טובל ושרץ בידו. אני אגיד לך, את יודעת, אני יוצר לרגע מה שמעיין כותבת, לא, זה לא שאלה עד מתי, זה לא שאלה, זה אני בכוחי הדל, הדל ש... זה לא שהוא דל מבחינה רעיונית, יש לנו כוח עצום בתוך הפוטנציאל. אני אמרתי לכולם, אני פשוט עצרתי בגלל שכל פעם אני שומע על החיילים שמתים, ואני רוצה רגע את מה שזה אני אסתר ואחזור עליו, כי החיילים האלה מומתים, הם בשר תותחים. החיילים האלה על ידי מי שגרם לאותה זוועה, לאותה תופת שהתחילה בגימה, בשמחת תורה, אל תגידו שביעי לעשירי, כי אתם נותנים כוח לאותו אחד שקוראים לו אוקטובר, שזה אל יווני עבודה זרה. תפסיקו לדבר בשביעי לעשירי. כל אלה שכתבו, תמחקו
תגידו בשמחת תורה, כי זה קרה ביום שבו היו צריכים להתאחד עם ישראל עם בוראו, והם רקדו שם בעבודה זרה, וכל הקיבוצים האלה שבעצם ייצגו את הצד השני של אותו מרד בבורא עולם, אבל חלקם הגדול לפחות מתוך מה שאנחנו יודעים, גילו פתאום את בורא עולם, וגם הרבה פה מאנשים, אני קורא מודעות ואני שמח בבני ברק, שאנשים תולים, זה אומרים שהרבה באים לבני ברק ורוצים הדרכה, רוצים להתקבל לישיבות, אבל מסכנים, הם לא יודעים כלום, הם, זה צריכים, אני הייתי רואה ערך לאומי, היום להקים לכל אלה שחוזרים בתשובה, איזשהו מקום גדול של לקלוט אותם, לקלוט אותם, וזה אנחנו צריכים לעשות, אם בעזרת השם, אותו אפיק שידור, אותו אולפן שהתחננתי בפניכם, שתתרמו, ואנשים כולם ב... זאת אומרת, יש כמה בודדים שעושים את זה, אבל אני יודע שצופים בשידור הזה אלפים בסופו של דבר, והם צריכים להבין שאתם מזכים את הרבים, ויש היום באמת התעוררות של נוער, של חבר'ה שרוצים את בורא עולם, הם מחפשים אותו. הם צריכים את בורא עולם. ואז, אבל אין להם לאן לגשת. הבני ברקים הרי זה כל אלה שקשורים לממסד, כל הבוסים שלהם, כל הרבנים שלהם. הממסד ייתן שיחזרו בתשובה? אז תראו, קודם כל, עזבי את הביוב הזה, עזבי, זה סתם, יש לכם היום מלך שהוא מלך הביצה, אתם יודעים מה זה הביצה? זה נקרא מלך הביצה. ואין דין ואין דיין, אתם רואים לבד שאותם אלה שגרמו לתופת הזאת, אלה שחטפו את התצפיתניות, אלה שהפילו את הכל, זה הרי מישראל. מי הקים את החמאס? מי הקים אותו? עכשיו תבינו, העניין הוא שכל מה שקורה סביבנו, הוא לא ניתן עכשיו לניתוח ופרשנות, אנחנו לא פה רוצים להיות כמוהם. כי אתה חייב, זה נקרא עולם העשייה, חייבים לעשות. עכשיו, אם התובנות הן באות מתוך כדי דיבור, ומתוך אותם ערוצים, זה ערוצים מלשון עריצות, אבל אנחנו באים מלשון אפיק, כמו נער שיש לו אפיק שזורם, אנחנו צריכים להבין, יש לנו עסק, לא עם הביוב, לא עם האמריקה, לא עם המודרני, יש לנו עסק עם בורא עולם. נרדמתם בשמירה, תתעוררו. וזה לא משנה עכשיו כמה אתה חזק או כמה את חזקה. יש אנשים חזרו בתשובה, והיו, והיינו שם, היינו פה, הולכים לבית כנסת, מצוות אנשים מלומדה, שומרים שבת כמה שאפשר, וחושבים שבזה הביאו את הגאולה. אז תלכו לכל רב שאתם מכירים, אם יש כאלה ש... ותשאלו אותו, גם את הרב הראשי, את אדון, לא רוצה להגיד שמות של כל האנשים ה... רשעים האלו שנמצאים, הרי תבינו מה שמחזיק את העולם הזה זה הכסף, במיוחד את העולם הזה של הרבנים של היום שקורא להם הזוהר הערב רב, שהם בונים מקוואות וישיבות, אבל הם ראשי הערב רב. עכשיו תראו, הם הולכים לרבא שלהם נגיד, ושואלים אותו עצה ותושייה. אבל אתם מבינים שאין דבר כזה רבא שם? יש אנשים, יש בתוך כל העולם של הישיבות, יש את ה... בוא נקרא לזה הרוב הדומם והשותק. הם אנשים טובים, תמימים. אבל אני רוצה להפנות אותם, שאמרתי להם שכל אחד יפנה לרבא שלו, לרבני שלו, וישאל אותו שאלה פשוטה. כתבו חז"ל ואמרו, הם כתבו את זה בריש גלי, זה לא אפילו נמצא בהסתרה או במשהו בין השורות, אומרים תדעו, השאלה הראשונה שכל רבי כזה או כל אזרח כזה כשהוא יעלה לשמיים למשפט שלו, ותדעו שכל מה שקורה כאן בארץ קורה למעלה על פי שנייה לפני. אף אחד כאן, הרמתי עכשיו את היד, בשמיים החליטו שאני ארים את היד, לא אני החלטתי להרים את היד. שאני מדבר, בשמיים החליטו שאני אדבר. שאתם תצפו בשידור הזה, בשמיים החליטו. זאת אומרת, אין אדם נוקף אצבע מלמטה לפני שאורו לו מלמעלה. זאת אומרת,
הם לקחו, וכתוב שזה עונש חמור יש על הדבר הזה, הפכו את התורה לקרדום לחפור בה. זאת אומרת, מה זה קרדום? נגיד, לקחו את התורה, את המשמעות שלה, מצאו את הילדים, את התינוקות של בית רבן, הרי הם כחומר ביד היוצר, והם אלו שהפכו את התורה לביזיון שלה שנמצא כאן על אדמת ארץ ישראל. שבו ניתן לגייר ולגרש ולתת אישורי שחיטה שהכל כמה אתה משלם בנייר של רוטש ילדים. שם זה נמצא. אז אתה לא יכול לגשת אליו, אתה יכול תשאל את אותו רבל, את כל אלה שהלכו להזריק בכוח, זריקות המוות והרעל לילדים ולנערים ולמבוגרים ולנשים שמתים אצלהם בלי סוף. איך הדתיים לא ראו שהם ניסו לעשות הפגנה, שוטרים שמו להם ברך על הראש, תפסו ילדות, זרקו עליהם רימון, יש לי את כל הסרטים. שוטרים, אלה עם השחורים, עם הקפלט שלהם, מכל הציוד, הלכו להרביץ לחרדים מכות רצח. למה אתם, איפה אתם נמצאים? כאילו, איפה אותם שוטרים? איפה אותם משטרה בעין? אותו מפקד משטרה, זאת אומרת, היחליף, קושי אורו, או נמר חברבורותיו, ככה שואל הנביא. הרי הוא כזה צבע, הוא לא יחליף אותו. כתוב על הנחש, הוא מחליף רק את אורו. מחליף את האור שלו, אבל הוא לא יכול להחליף את הטבע שלו. אז עכשיו, הם כבר לא צדיקים, אני אומר לבת שבע. אחד ששלח את התלמידים שלו לקבל זרק יא, הוא נזרק מיה. זאת אומרת, הוא לא צדיק. אל תתבלבלו. אתם יודעים מה זה גם אחד צדיק? זה אחד שהוא צדיק או שעושה צדיקות, זה רק לאותו יום או לאותו רגע שבו הוא עשה מעשה צדקה. זאת אומרת, את המחר, הרי כתוב אין אפוטרופוס לשום דבר, ובטח לא לעריות ובטח לא לרבנים. זאת אומרת, האפוטרופוס המגנת שלך הוא מה שעשית היום. מה שתעשה מחר, אף אחד לא יודע. מה שתעשה עוד שעה, אף אחד לא יודע. אז זה ניסיונות, אבל אדם נמצא כל הרגע ורגע בניסיון זה או אחר. אז אנחנו נמצאים בכל החג הזה שאנחנו נכנסים אליו ברגל ימין בעזרת השם, בימים הקרובים, זה אותם ימים שהתכוונו, שאנחנו קוראים על הזמן הזה. זה הזמן. התייצבנו פה בעת הזו, בזמן הזה, אני אומר, תעשו שיתופים, וגם מה שיוחאי קר אומר, תעלו את זה, את השידור, אם אתם יכולים, לסטורי. זה פשוט יביא יותר אנשים, יציל גם יותר אנשים. תעלו את זה לסטורי, ותעשו לייקים, זה עוזר. אז עכשיו תראו רגע, אני חוזר רגע, כי היא דיברה על החיילים, אז הדבר הראשון שגם כל אחד מאיתנו כאן צריך לעשות, כל אחד מאיתנו ואחת מאיתנו חייבים להפיץ לחיילים. דיברתי עם אדם יקר שהתקשר אליי השבוע, אמר לי, תשמע, יש לי בן מ"פ, ואמרתי לו את מה שאתה אומר פה. אמר לו, בני, תיזהר. תיזהר לא מהחמאס, תיזהר מהמפקדים שלך. הוא היה בשוק מאבא שלו, אבא שלו היקר, זה מה שהוא אמר לו? אז אמרתי לו, אל תדאג, אפילו שהוא אומר, לא, זה לא יכול להיות. אמרתי לו, אל תדאג, אני אומר את זה גם לכם, אל תדאגו. אתה השתלת לו לתוך התת מודע, כמו שהם עובדים. והוא שיתחיל לראות שהפקודות שם או שהחיילים שלו מתים לידו, הוא יתחיל לשאול שאלות. ולכן הדברים שקורים כרגע, אתם חייבים להבין משוואה מאוד מאוד פשוטה ואתם יכולים להשתמש בה. על אותם מ"פים, מג"דים, בואו תבינו דבר אחד. עד סגן אלוף, אולי עד אלוף משנה, לא יודעים מה נעשה. מי אלוף משנה ומעלה, לא יודע אם כולל או לא כולל, הם בתוך המוות, התוכנית השטנית הזאת.
שנמצאת. עכשיו תראו, התוכנית, הרי בו המשוואה היא מאוד פשוטה, כולם, כולל כולם, כי זה כבר לא עיוור אם הוא לא ראה, כי עיוור אולי לא רואה, אבל עיוור שומע, חש, מרגיש, יש לו תחושות שהשם נתן לו בגלל אובדן מאור העיניים, נותן לו שמיעה יותר חזקה. עכשיו תראו, אז הדברים האלה של שנוכל רגע להבין את העניין הזה שאמר, פשוט בשביל להבין את הדבר הזה, זה קודם כל לקלוט שרימו אותך, מכרו אותך, שראית את זה הלכה למעשה, מה שאני מדבר על זה כבר שנים, שנמכרנו, אנחנו, כולנו, ועמנו, נמכרנו. אתם צריכים עוד הוכחות? לא ראיתם מה עשו בקיבוצים? לא ראיתם איך העלימו את התצפיתניות? לא ראיתם את העדויות? לא שמעתם? לא ראיתם שמי שנלחם זה לא צדיק הילמד, אלא מלאכים שהשם שלח? לא ראיתם? אז אתם עיוורים, לא כבר עיוורים, פסחים, חרשים, וכל שאר המראים, בשביל לכן אתם מה שנקרא בלשון הגמרא חשו. אתם יודעים מה זה חשו? אז עזבו, זה אנשים שהם לא בכלל ברי שיפוט. אם בן אדם לא מסוגל לשפוט את מראה עיניו או את שמיעתו, אז הוא לא יכול לשפוט שום דבר. מה? אז יש לך כאלה כותבים, בגדו בנו. בואו תקשיבו לאמרות שנמצאות בין השורות. בגדו בנו. דחילק, נגיד כן, בגדו בחמי. צריך לבדוק, צריך להקים ועדת חקירה. אבל אני עונה להם, הוועדת חקירה היא בעצם תהיה אותם אנשים, כי זה לא אני ואתה בודקים. אז הוא אין לו תשובה. אומר, כן, אבל צריך לבדוק, צריך לחקור. בסדר. אז זה דבר ראשון. דבר שני, זה רק אחד אומר לך, בגדו בנו. השני אומר לך, יש פה גיס חמישי. כל מיני אמרות. השלישי אומר לך, יש מרגל. מרגל? אחד? אף אחד לא יכול לצייר את התמונה האמיתית, או לפת בדמיון שלו, כי כשחיים אומר את זה, אז עוד שמה, אתה קונספירטור, או אחד שכבר צריך את המחלקה בקומה השמינית שאין יוצא ואין בה. ככה הם חושבים. וגם כשאתם אומרים את, או מצטטים, על סמך הראיות, לא על סמך זה שחיים עיקר אמר את זה, הראיות מראות בוודאות שבשמחת תורה, אני טוען את זה כבר שנים רבות, שאין פה ממשלה, הממשלה שלך היא נגדך, ההוכחה הזריקה לך לפי השיטה שלהם, כשהם ראו שאין שום חרטת מגיפה, שאין דבר כזה בכלל, וירוס, אין דבר כזה, זה וירוס הוא מקביל לרעלן. אז זאת אומרת, מישהו מרעיל פה במלחמה אלקטרונית, במלחמה ביולוגית, מישהו עושה את זה, אבל אלה שמתקינים לך את הממירים ואת הפנסים ומרשתים אותך ב-G5 או בכל החרטות שלהם, זה אותו ממשל. ולאן תלך? תגיד, אני אגיש בגץ לזה שהאורה למחבלים, או בואו ניתן לכם דוגמה. בגץ היה פעם נועל, יש נועל חניבל ויש נועל שכן, מי שקרבי יודע על מה מדובר. תופסים את השכן, אבל הולך תעלה למעלה, אנחנו נראה מי נמצא שם. בגץ אמר, לא, זה לא רומני, זה לא חוקי. ימותו חיילים משלנו, ולא הערבי העזתי שהבן אלף הזה, שיושב שם בבית ג' צדיק, שהוא בעצמו ערבי, חבר שלהם, הקבוב, הזבוב הזה, וכל היצורים האלה. אז מתי אתם תתעוררו? עד מתי? אני רוצה להבין מתי אתם אלה שצופים עכשיו תתעוררו. הרי שוחטים אותנו, כל חייל כזה עכשיו נשחט, מתוך הצבא שלו, המפקד שלו, לא הישיר, זה שמעליו שולח אותו למות. אתם לא קולטים? מה אני יכול לעשות? הדברים האלה הם באים מתוך כאב. הכאב הוא, והוא עצום, תדעו, למישהו כמוני, למה? כי כואב לנו כל חייל כזה שנפגע, וזה לא משנה, וגם, לא שמתם לב,
כל החיילים שמתים, תלמידי ישיבה. איך זה יכול להיות? כי כשהצלף הוא מהשבק, כשהצלף הוא בהוראת השבק, אז הוא יודע לכוון על פאות וכיפות. ולצלוף, לא ברובה, ב-RPG, אין לו סיכוי לקום. אתם מבינים? יש לנו את כל ההוכחות, אבל אחד כמוני שאומר את האמת באותו רגע, הוא כבר חשוד מרכזי, שהולך לחשוף את התוכניות שלהם. בשביל להפסיק להיות מיעוט, או יותר נכון להיות המיעוט, שבעצם שפה בחנוכה נקבע, ואתם קובעים את זה, אתם תדליקו ביום חמישי נר ראשון, וכולכם וכל העם הזה חייבים, צריכים להבין מה שהם אומרים. אין כאן, זה גם החג, החג זה סיבוב, החג שנשאר מיד בתחילת הגאולה. לכן התקווה שלי הגדולה, שבחנוכה זה, זה עוד רגל אחת לגאולה. והרגל השנייה בעזרת השם בפורים. תדעו שהגאולה האמיתית בפורים. עכשיו תראו. לא, עזוב את הבחירות, אנחנו לא יכולים לשמוע את זה. הבחירות וחרבות, זה אותם חרבות ברזל, ובחירות זה אותם אותיות, אותם חרבות. לא הבנתם את זה? אבל תראו, בואו ניגע רגע בדברים ה... כל... אני רוצה שתבינו רגע דבר אחד. אני נגעתי בזה שנים רבות קודם, הסברנו, רצינו לעשות מזה יותר חומר, אבל אנחנו עכשיו נמצאים תוך כדי הבלגן הגדול. אז תראו, אז עכשיו אמרנו בחנוכה, מה קורה בחנוכה? אתם כולם תגידו, כולנו נגיד, בתוך התפילה, זה מתחיל מ... איך אני גם קראתי לה כותרת, אני פשוט אקריא את זה רק שנייה, אבל לא בשביל שאני לא זוכר את זה, אלא פשוט שזה יהיה לפי הסדר. כתוב ככה, הנרות הללו אנו מדליקים על מה? שאלה רצינית. על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות. נכון? זה הכותרת. שעשית לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אבל מה שייכת הדלקת הנרות לניסים או לניסים שהיו בתוך המלחמה וכל שאר הניסים של פח שמן, מה הוא שייך? והרי הדלקת הנרות באה בגלל אותו נס של קד פח השמן. אבל תסתכלו במסכת סופרים שכתוב שכל הניסים זה בכללות נעשו בכלל על כל נס בפני עצמו ולא פח השמן. אז זאת אומרת, איך יכול להיות? הרי הכל פה משהו בתוך התפילה הזאת לא מסתדר לנו. וכדאי, את זה לא תלמדו בשום מקום. כי לוקחים את הדברים, אומרים לך, זה תורה מסיני של הרבנים. אז איזה תשועות? על איזה מלחמות? אבל הוא אומר לך, שאתה משלים את כל אלה על הניסים ועל הפורקן, מתי? הוא אומר לך, בימים ההם, בזמן הזה, אז תדעו ששימו קו אדום מתחת, זה הימים האלה, זה הזמן הזה, זה הזמן. אז תראו, ואני אגיד לכם פה משהו מאוד מאוד חשוב לנו לפחות. תדעו שהנשמות שירדו לפה בעת הזו חתמו, כל אחד או אחת מכם, מאיתנו, הדברים האלה, שנבין רגע את כל הכוח העצום שתמון באותם הנשמות, שזה אתם, וכתוב שזה מעטים, המעטים מול רבים, זה כמו שמואל היקר מול כל המשפחה שלו, זה כמו ששרונה נגד האו, וכמו שכל אחת, תסתכלו ותראו שאתה נמצא כיחיד או כבודד מול מי? מול רבים. זה יכול להיות אבא מול בניו וילדיו, ואני מכיר הרבה כאלה, כולל אני. זה יכול להיות
איש מול אשתו, או ההפך, בדרך כלל האישה נגד הבעל, כי לאישה יש בינה יתרה, היא ישר מבינה, האיש לא כל כך מבין. עכשיו, אבל יש גם הפוך בכל הדברים. אז עכשיו, הדברים האלה, אז לא עכשיו אתה משיח. עכשיו תראו, אז אתה או את, שאתם ניצבים, אתם ניצבים כולכם היום, כתוב בפרשת ניצבים, זה גם אלה שאיתנו כאן היום, וגם אלה שלא איתנו כאן היום. אז הדברים האלה חייבים להיות ברורים. אנחנו, הנשמות האלה שפה, הם באו לפה עם חתימה שהן מסכימות לרדת לדור או לזמן של הגאולה הזאת. כשעומדים מולם גדולי התנאים והחכמים שנקראים חכמנו זיכרונם לברכה, והם אומרים לא מסכימים להיות בדור הזה. לא מסכימים. אתם, אנחנו, אלו אותו או אותם האנשים שאמרו שאנחנו מסכימים לרדת כנגד כל הסיכויים. זה לא דברים פשוטים. לכן שנוכל להבין קודם כל שהדברים האלה הם קודם כל צריכים להיות אצלך פנימה, והפנימה הזאת היא בעצם כל הסיפור. עכשיו תבינו למה. יש קודם כל המלחמה בתוך הבית, בתוך הבית שלך, האבא שלך או הבן שלך שהולדת אותו והבאת אותו לעולם, אומר לך אבא, אתה לא שייך, אתה לא מתאים לתקופה הזאת, אנחנו מודרניים, זאת אומרת אנחנו שייכים לנמרוד. עכשיו תראו, תכף תשאירו את השאלות לעוד מעט, אני אשמח לענות לכם, אבל שלא נצא מהריכוז. והדברים האלה החשובים באמת, זה קודם כל אותם מעטים מול רבים, שאתה נמצא במיעוט, באמת במיעוט. זאת אומרת, הרי כל אלה שהתנגדו למשל לקבל זריקות, היו בערך 10% מהיהודים, נגיד, או 20% מהיהודים. זאת אומרת, בתכלס, יש, בוא נגיד 20%. התנגדו, מכל מיני סיבות, אבל זאת אומרת שיש לך רק חמישית מהעם הזה שהתנגד, אמר, אני לא רוצה לקבל זריקה. אז מה שאומר אריה היקר, אני אומר, תעשו שיתופים כמה קבוצות וואטסאפ שלכם, תכוונו למפתח הגאולה, כי השידור מבוצע מכאן, ו... תעלו את השידור לסטורי ותלחצו לייקים. זה עוזר, זה עוזר, זה פשוט לשבש להם את האלגוריתמים. והנה, אתם רואים פה את רני לי היקר, שהוא זה הממליץ, וזה גם הברוך שאומר ועושה. תבורכו. אז עכשיו בואו נראה רגע. אז זאת אומרת, אנחנו המיעוטים, אנחנו המעטים, שהבנים שלנו, תשמע, אתה ישן, אנחנו מודרניים. אנחנו מרדנים, במי אתם מורדים? אתם השתתפתם בלי לשים לב במרידה מול בורא עולם. וזה קורה בכל בית שבו אנשים, אפילו גם כעת, אומרים את האמת. איש אחד, בחורה אחת, אני ראיתי, אמרתי, ציינו את זה הרבה פעמים, על תאומה, שתי אחיות תאומות. התאומה קיצונית אומרת לה, את לא, נולדו באותו רגע, באותו זמן. אז האמא והאבא והאח ואחות התאומה נגדה. אז זאת אומרת, היא פה גם לפעמים נמצאת בשידורים.
יכולה להעיד במקור ראשון. אז אתה מבין שהמעטים מול רבים זה קודם כל אנחנו המעטים שאומרים בואו נזהיר את האחים שלנו. תבינו, חייל שנמצא עכשיו בעזה זה תרצה או לא תרצה, זה אחיך. זה לא סתם אחיך, זה תאום בנשמה. כי עם ישראל כולו נחצב מנשמה אחת גדולה שנמצאת בראש של האדם הראשון, שם השם חצב אותה, שם הוא בחר את המייצגים שלו פה בעולם, משם הוא הוריד אותם, וזה אותה נשמה אחת ארוכה. זאת אומרת, אז ידוע, המשל הידוע, שאתה אומר, תראה, אם הוא שמה ואני כאן, אז מה אני השם שהוא חוטא שמה? אז אומרים לו, את המשל הידוע, שעונים אותו, אני פשוט אגדיר אותו. אומרים לו, תראה, כולנו נמצאים בספינה אחת. תחשוב, אתה נמצא עכשיו באיזה ספינה ששטה לה בים, של אינסוף קובים, של ספינה שיש בה מלא מלא אנשים. ויבוא אחד בקצה הספינה, נגיד קילומטר מהקצה אחד לשני, לא יודע כמה, מאות מטרים. יבוא אחד, ייקח מקדחה טרטט, ויתחיל לקדוח בספינה בקצה השני. שואלים אותו, מה אתה עושה? ואני קודח, רוצה שיהיה לי מים, רוצה קצת לשטוף פנים. עכשיו, הוא קדח בקצה השני. מה יקרה כשהפתח והמים ימלאו את כל הספינה? זאת אומרת שזה לא משנה איפה אתה מונח, אנחנו כולנו נשמה אחת, ואם הוא יעשה חור שם, כולנו נטבע. לכן, עם ישראל אחד. וזה לא עניין של ביחד ננצח כמו השקר. את מי הם ינצחו בדיוק? אנחנו נקראים עם הנצח, אין לו את מי לנצח. הניצחון האמיתי הוא זה שאתה מנגן על כינור ואתה על טוף ואתה על צ'לו ואת על גיטרה והוא על חצוצרה והוא על כלי הקשה ויש מנצח על כל התזמורת. וזה תזמורת, זה נקרא מזמורים. אותם מזמורים שאנחנו אומרים, מה זה מזמור? אומרים שהמזמור זה מלשון מזמרה. מהי המזמרה? איתה אתה קוצץ את כל מה שתבועה שאתה רוצה לאסוף עם הזמרה. אז זאת אומרת, זה לא, אין כפלי משמעויות במילים העבריות. זאת אומרת, הזמר או הזמרה שלך או שלך עושה את אותה פעולת קיצוץ בתבועה או במקומות שהם בעצם, אתה מקצץ תשע, אתה אומר, הסבים שותים. זאת אומרת, יש עשבים שותים, אז גם המזמרה מקצצת אותם. זאת אומרת, אז המזמור, כשאת אומר מזמור לדוד, אז אתה לא עכשיו חושב על איזה שיר שמישהו פה כתב להנאתו בשעה שנפלה עליו המוזה. מזמור לדוד זה הכוח שיש לדוד לזמר ולחתוך את הקוצים השושנים ואת כל הדברים האלה ש... וצריכים להבין, העניין הזה של כשאתה, או שאנחנו קוראים תהילים, ואני הבטחתי שאני אתייחס לתהילים, אז אני, לכל אלה ששאלו בקבוצה, או בכלל שתדעו לידיעה כללית, אל תשתמש, אני אומר לאלי משה, אל תשתמש בשמות שלהם, אתה נותן להם כוח, תגיד אילומינצים. והם לא קנו את ראש הממשלה מהיום, זו תוכנית הרבה יותר מוקדמת. זו תוכנית שבאה בד בבד יחד עם המלחמה הראשונה והשנייה, תוך כדי ההשמדה בשואה. התוכנית הייתה לבנות על ארץ ישראל, להביא לשם את שארית הפלטה, ופה להניע אותה מדתם, ותוך כדי השם יגאל מהם, ולא יגאל אותם, אלא יגאל מהם בעין, ויזרוק אותם, ואז אותו עשיו ואותם, כי כתוב, כשעשיו, הרי כל המלחמה פה זה בין עשיו ליעקב, עשיו של היום, תמחק את כל השמות האלה, זה גם, תבין, אנחנו נמצאים פה בשיעור שיש פה קדושה. ברגע שאתה מכניס אותיות באנגלית,
או אותיות, או שאתה רושם את השמות שלהם, אתה נותן להם כוח, הם שואבים, הרי אני רוצה שתבינו איך זה עובד. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כמו חשמל. יש פלוס ויש מינוס. יש חיובי, יש שלילי. זאת אומרת, שניהם הולכים ביחד. כבר אמרתי את זה פעם, אני פשוט מביא את הדגמה הזאת עוד פעם. אתה לא יכול להכניס לשקע תקע שהוא ארוך אחד בסנטימטר או קצר אחד בסנטימטר, משני הצדדים. ואז, אם אתה תכניס, אז לא יהיה חשמל. עכשיו, בשביל ליצור את הבריאה שהשם ברא בעולם, שניהם הולכים זה לעומת זה עשה השם. אבל אחד נקרא חיובי, אחד שלילי. הוא אומר לך את זה בפרשת ויקרא, ואומר לך, תראה, נתתי לפניך את הטוב ואת הרע. אני בראתי את העולם עם טוב ועם רע. אל תשאל אותי למה. ככה העולם שלי בנוי. זה לא שאלות שאתה תשאל למה השם ברא את העולם ככה. אז עכשיו, הרע הוא מולך. אתה, יש לך יצר טוב ויצר רע. הם שני היצרים האלה בתוכך. אבל נתתי לך את הזכות לבחור. היא נקראת זכות הבחירה. שלא תהיה רובוט, שלא תהיה אחד שמוליכים אותו. אומרים לו, אתה עצמאי פה? אתה תבחר. נתתי לך את הטוב ואת הרע. אומר לך, תשמע, הטוב זה החיים. הרע זה המוות. אני מציע לך, מציע לך, הוא בחרת בטוב, בחרת בחיים. אז זאת אומרת שהדברים האלה, מבחינת הרעיון, זה הקטע, שיש לך טוב ורע, אתה צריך לבחור בין שניהם. ואתה מחליט, אתה, וזה לא משנה כמה צדיק שתהיה. טוב, אז אני רק לוקח את זה רגע לתוך העניין שנתחיל להבין קצת יותר לעומק. אז אותו רע, אותו דבר שהוא נמצא כביכול, הכל כביכול, לשבש לנו את המרקם הזה של חיים, אז צריכים להבין למה השם עשה את זה, אבל זה לא השאלה. הוא נתן לך כעובדה, אתה הולך להתמודד עם זה. אבל כשיעקב ועשיו הם שני אחים תאומים, עכשיו, אותם שני תאומים, לא, אל תגיב על זה, זה לא משנה עכשיו. אני ביקשתי, לא היא, אני אומר לאלי, אני ביקשתי שתמחק את השמות האלה, זה לא היא. אני פשוט מנסה להסביר לכם איך זה עובד. ותקשיב, תקשיב, עכשיו אל תכתוב. כשאתה נכנס לתקח, איך החשמל עובד הרי? הכל, החשמל שאנחנו נמצאים בו, אני רוצה רק שתבינו איך פועל החשמל. מי שלא, אמרתי את זה פעם, אני רוצה רק שתבינו. בחשמל יש חיובי ויש שלילי. כשאתה הולך עם טסטר, או שאתה חס חלילה נוגע בחוט האדום, שזה החיובי, אתה תתחשמל. עכשיו, אז במה התחשמלת? מהחיובי. אבל אתה יודע שבחשמל, מה שיוצר את כל הכוח, זה בעצם השלילי. אבל אתה נוגע בשלילי, אתה לא מתחשמל. תיגע בשחור, לא תתחשמל. אבל תיגע בחיובי, תתחשמל. אבל החשמל, הכוח, מה שנקרא אנרגיה, נמצא בשלילי. אז אם הוא נמצא בשלילי, איך אתה מתחשמל מהזה? כי הכוח, כי תבין, על אותה שיטה ככה פועלים החיים. זאת אומרת, השלילי, הקדוש ברוך הוא עושה את השלילי, שבעצם ייקח החיובי, ייקח מהשלילי ולא השלילי מהחיובי. וכל עוד אתה לוקח מהשלילי, כי מה הרעיון שיש, הרי היית בעולם של רובוט, אבל אם אתה רואה את הרע, ואתם יודעים מה הגאולה בסופה? סופה היצר הרע הזה יהיה תלוי. באוויר יהיה תלוי, אתם תראו אותו. כל היצר הרע הזה, של עצמכם, של כל מה שעשו יצר הרע. יצר היה, זאת אומרת, בגאולה, בעזרת השם, יהיה תלוי באוויר. אתה תסתכל עליו, תגיד, רגע, איך הוא בעצם כופף אותי, או איך אני כופפתי אותו. זאת אומרת, אז הרעיון של העולם הזה, הוא בנה אותו על יצר הרע. עכשיו, למה אני אומר את כל הסיפור הזה? אז יש, לפי תורת הסוד, אומרת ככה, אותו דבר, הרעיון פה, שהשמות שאלי רשם קודם, כל השמות, או שאתה משתמש בשמות האלה, שאתה נותן להם כוח לאותה סדרה. אין לה זכות קיום, אין לה שום דבר משל עצמה. זאת אומרת, היא סוג שכמו שיש וירוס, הוא לא חי הווירוס. מתי הוא חי? כשאתה מחיה אותו. הוא לא חי, אלא הופך להיות פעיל.
זאת אומרת, אתה עכשיו לוקח, נגיד סתם דוגמה, סכין שמונחת, אתה יכול לקלף את התפוז וליהנות מהתפוז, אבל אתה יכול לקחת אותה סכין ולדקור מישהו ואתה שוחט אותו. אתה יכול גם לנתח ולהוריד איזשהו... זאת אומרת, הסכין היא אותו מכשיר כמו שאר הדברים שאתה מחליט מה לעשות איתם, אם לטוב ואם לרע. הוא מונח פה. אותו דבר זה החיים. עכשיו, מה קורה? כשאנחנו, מבחינת הרעיון, איך זה עובד, היצר הרע, אותה הצד השני, בשביל שהוא יקבל את החיות שלו, הוא חייב להכתיב בן אדם, כי אם לא, אין לו שום ערך. נגיד, סתם דוגמה, בוא ננסה להבין את זה קצת יותר פשוט. בא היצר הרע לבן אדם, ואומר לו, תשמע, בוא עכשיו, לא יודע, בוא נעשה איזה משהו של חטא. עכשיו, הוא בא להכתיב אותו, והוא לא בא אליו ישר, אומר לו, בוא, אתה בא לזה, הרי למי הוא בא? הוא בא לאנשים צדיקים חזקים, או אנשים שהם כאילו, אומר להם, תראו, הוא בא להם בהפוכה, הוא לא בא להם בזה, הוא בא להם, תראו, בוא נראה את ההלכה הזאת, אולי אפשר לבנות אותה ככה, ואז הוא מביא לך מחלוקת חכמים בהלכה, ואומר לך, תשמע, הרב הזה פסק שככה, כמו שהם עשו מזריקות. הרב הזה פסק, הגדול הזה פסק, זה הכל שקרים, לא אף אחד לא פסק, אבל לא משנה. וכל הפסיקות האלה, הוא אומר לו, תשמע, אם הוא פסק הגדול, אתה הקטן, אז אתה חייב לפסוק כמוהו. אבל רגע, אבל מה זה הגדול והקטן? ביקשו ממך שתפעיל מוח. מה זה תעשה כל אשר יורוך מורך? מאיפה הביאו את השקר הזוועתי הזה? זה המצאה אילומינצית בשביל להרוג בני אדם. עכשיו, מה זה פה נתקע פה עם ה... אז עכשיו תראו, וזה ראינו עכשיו בחוויה הזאת של החרטרונה. אני רואה שפה עוד פעם משחקים עם התגובות. בקיצור, אז טוב, בקיצור, אז מה, איך זה פועל בבחינת הרעיון? אז הוא בא ואומר לה, זה, אבל ליצר, אז הוא אומר לו, תשמע, הוא מביא את זה בצורה של מחלוקת חכמים, ואתה תבחר את מה שיותר נוח לבחור, עם הגדול זה תצא מהספק. בקיצור, ובינתיים הוא החטיא את עצמו, רצח אנשים, רצח ילדים, לפחות בפוטנציה רצח. אז תבינו שזה קורה כאן ועכשיו. עכשיו, יש דברים נוספים, שהם... למישהו אחר, נגיד, או לאישה, או לאיש, היצר הרע בא אליו תמיד בהפוכה. אבל הוא לא יכול להיות... עכשיו, אם הוא בא למישהו שהוא חזק, הוא אומר לו, תשמע, עוף לי מהחיים. זאת אומרת, הוא יודע שהוא במלחמת היצר, כי תצא למלחמה, כי תצא למלחמה, על אויביך, כותב רש"י, כותבים כל המפרשים, זאת מלחמת היצר. המלחמה הכי גדולה שיש לנו בחיים, היא מלחמה נגד היצר הפנימי שפועל בתוכנו. עכשיו, הדברים, בשביל להפוך אותם לברי מימוש, או לדברים שאתה יכול לגוע בהם, או לדברים שאתה יכול לעשות אותם ביום יום שלך, הם נמצאים בכלל במקום אחר. זאת אומרת, מה זה במקום אחר? אם אתה, נגיד, הצלחת והבנת שזה יצרה, ואתה פלדה, אז בעצם כל מה שהוא ניסה לשכנע אותך, לא עשית. אז תגידו, עכשיו יש לו תכלית? אין יצרה, נכון? זאת אומרת, אז מה אנחנו מבינים בזה? אם הוא לא יצליח לשכנע אותך, אז הוא לא קיים בכלל. זה רק שהוא רשם פה את השמות. עכשיו תראו, אבל איך הרעיון פועל? עומד אותו יצר, והוא לוקח הרמימי מהצדיק, בן אדם הטוב, הוא בא לשכנע אותו. עכשיו, אם הוא היה חזק, אז לא הייתה לו משמעות. אבל מתי יש לו משמעות? זה נקרא, לפי תורת הקבלה, זה יונק. מה זה יונק? היצר רע. יונק מהקדושה. זאת אומרת, הוא בא ולוקח מכוח הקדושה, זאת אומרת, נגיד, יש בית כנסת. בבית כנסת יש קדושה. אז מה הוא עושה בבית הכנסת? קודם כל, נותן לאנשים לדבר בתוך בית הכנסת, זה יצר הרע מתחיל. דבר שני, הוא אומר לו, שים את המשולשים האלה של עבודה זרה, תקע אותם על הספר תורה, תקע אותם בכל חור שם, ואז הוא כבר עושה עבודה זרה בתוך בית הכנסת. או שמדברים בבית הכנסת, או שרבים בבית הכנסת. או שכבר יש כסף בבית הכנסת, ועוד ועוד ועוד, שבסוף בית הכנסת בא הקדוש ברוך הוא ואמר להם, נמאסתם, עופו לי מהעיניים, הוציא את כולם, אבל הוציא אותם בשביל לעשות תשובה, לא בשביל שתצאו לנצח. אז
נסתרו. אז נכון, מה שיש בקבר דוד, או מה שיש, אנחנו, אני לא משתמש במילה קבר דוד, כי דוד המלך חי וקיים, אז זה רק, בוא נקרא לזה, כמו שזה נקרא, הר ציון, שזה הציון שבו נמצאת נשמתו של דוד המלך, בגלל שדוד המלך חי, הוא בכל אחד מאיתנו, אז אנחנו לא נקרא לזה קבר דוד, כמו שהם רוצים שנקרא לזה. אני אומר לכולם לעלות להר ציון ולעשות שם תפילה. נכון שמי שהיה בפעם האחרונה ראו איזה כוח הפעיל הסיטרה בשביל לשבש לנו את האירוע הקדוש הזה שפה בעצם יכול, אבל תדעו לכם שכל אירוע כזה עם כל שיבוש, אתם הצלתם אלפי חיילים בלי שאתם יודעים, אתם שיניתם עולם ומלואו. זה הר ציון, וזה הכוח של דוד המלך, וזה הכוח של האנשים התמימים, וזה הכוח של ראש חודש בהר ציון. שבוע הבא יש עוד פעם, בעזרת השם זה יהיה בראש חודש יוצא באמצע הדלקת הנרות, ראש חודש טבת. אני כבר נתחיל להודיע השבוע, כי חשבנו לעשות באיזשהו אולם שאחד החברים רוצה לעזור לנו, יש לו... טוב, אנחנו נפתח את זה להמשך ונדבר על זה. אז תראו, אז אמרנו ככה, אז אמרנו שבתורת הסוד הסיטרה, היצרה יונק מהקדושה, זאת אומרת, כמו שהסברתי קודם, זאת אומרת, אם אין צדיק והצדיק לא תן לו לפעול, אז זאת אומרת, הוא לקח לו את הכוח שלו. אבל אם הצדיק או האדם עצר את היצרה, אז אין לו שום כוח והוא לא שווה כלום. אז אותו דבר, כל היצורים האלה, שהרי תבינו, אין פה ישות שנייה. כשאנחנו, אבל בגלל שאין ישות שנייה, אז הצדיק צריך להתעלם ממנה. זאת אומרת, אם אתה תתעסק עכשיו בשמות של הרוטש ילדים וכל היצורים האלה, זאת אומרת שהם בעיניך האויב, אבל הם לא. הם לא האויב, זה גם אחד ההבנות הגדולות שצריכים להבין שבמלחמה שלנו, גם ביצר הרע וגם בסיטרה, שאין להם שמות, הם בסך הכל הולוגרמות, כי אין פה רשות אחרת. אם אתה שונא את היטלר, אתה טועה, כי היטלר הוא שליח השם. זאת אומרת, אין לך מה לסנות אותו, זה השטן, ככה הוא נראה, עם שפם כזה, או עם קרניים כאלה, או עם שמות כאלה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מביא לך אותם בשביל להציק לך. הוא מביא לך אותם שאתה תרצה בעצמך לחתוך את העמלק הזה ולחלות אותו ולמחות אותו אחד מתוך עצמך. אנחנו חייבים למחות אותו בזה שאנחנו לא נותנים לו יותר משמעות, אז אין יותר שמות. דבר שני, מה שאתה עושה באותה פעולה, אתה בעצם מתעלם מקיומו ואתה אומר, אני יש לי עסק רק עם בורא עולם. אבא, ככה אתה צריך להתייחס, ככה כל אחד מאיתנו צריך להתייחס. אבא, אנחנו יודעים שזה אתה. אתה רואה עכשיו את המחבלים, את החמאס. אתה שונא את החמאס? אתה שונא את הביוב? אתה שונא את ראש השבק וראש המוסד? אל תשנא אותם. וכאן כתוב שבנפול אויביך, אל תצא במחולות. אל תשמח. למה? אני אסביר מאיזה סוג של שנאה. תראו, הרי יש לך מצווה למחות את עמלק. אני פעם, כשהייתי נער, אז אתם יודעים, נער בבתי ספר, שולחו אותנו ללמוד את הקרב מגע, את הקראטה וכל מיני כאלה, אז הייתי מתאמן. ואני זוכר את השיעורים הראשונים עם אותו מורה לקראטה או לקרב, והוא אמר לי, תשמע, לא רק לי, הוא אמר לכל אלה, היינו ילדים יחסית קטנים, נערים בגיל ההתבגרות. ואז הוא אמר, תראה, כשאתה ניגש לקרב, אם אתה פועל ברגש, במיוחד רגש של שנאה, אתה תפסיד את הקרב. כשאתה יוצא לקרב נגד האויב, תהיה שקול. הברכה שמקבל יהודה, ידך בעורף אויביך. מה זה אומר? שימו לב, זה אומר, תשמע, אם אתה הולך איתו חזיתית, אתה בא עם רגש, אתה בא עם שנאה, עכשיו אתה תפסיד את הקרב,
כי אתה, כשאתה עובד עם רגש, איבדת את כל הטקטיקה. כי במלחמה לא באים עם רגש. במלחמה באים, יש לך יריב, יש לך עמלק, יש לך מצווה למחות אותו. הברכה. הברכה נמצאת בזה שאתה בעת הקרב אומר לך, מה מברך את יהודה? אומר לו, ידך בעורף אויביך. ואחר כך משה מברך את גד ואומר לו, תשמע, אתה תערוף זרוע אבקדקוד. מה זה תערוף זרוע? במלחמה, בשיטה שיש לגד, יש לו שיטה מיוחדת, הוא שולף את החרב מנדנה, והאויב שלו, הוא מוריד אותו מהכתף, מתחת לזרוע, עם הכתף השמאלית, עם חצי, זאת אומרת, הוא מוריד לו את הראש, חצי מהכתף, וזרוע אחת, באבחה אחת. זה טכניקה, שהייתה רק לגד, לכן גד היה הלוחמים הכי נועזים שהיו אי פעם, והכי חזקים שהיו אי פעם. ואז הוא מוריד באבחה אחת, זה ברכה שהוא מקבל, אז אותו דבר מקבל יהודה, שזה אתם, זה אנחנו. הוא אומר לך, מה אתה חושב, אתה יכול להילחם נגד החמאס האלה פנים מול פנים? תגיד לו, אני ג'בר, אני זה. הוא אומר לו, לא, ידך בעורף ואיבך, אתה תבוא אליו בלילה, מאחורה כשהוא ישן. דפוק לו שמה את כל הצורה. תכניע אותו. עכשיו בדיוק קראנו על שמעון ולוי. שמעון ולוי הגיעו למצב שאפילו אבא שלהם חשש מהם. הוא אומר ששני אלה ביחד, גם יוסף חשש מהם, לכן הוא הפריד ישר ביניהם. תדעו, כששמעון ולוי, כתוב שמעון ולוי אחים. ומה שהם עשו לדינה, מה שעשו חמור ושכם לדינה, אז הקטע הוא שהם יכלו לחסל אותם בלי להגיד להם למול אותם. אבל הם פעלו בחוכמה. הם אמרו לו, תראה, אם הייתי מחסל אותם עכשיו כשהם גויים, אז כתוב בגויים אסור לך להתגרות. אז אם אסור לך להתגרות, כי אתה תפות, תעשה מלחמת עולם, אפילו שיש לך כוח, אתה צריך סיבה טובה. נכון, הם מנסו את אחותך, פגעו בשם של בני יעקב, ולא סולחים על זה, זה ברור. ויעקב, הוא רק הבין שמה שהם עשו פה, זה היו כמה שגיאות בדרך. קודם כל הם לקחו את הנשים, את הילדים, ולקחו שלל וביזה, ועבודה זרה שהייתה שם, ועל זה יעקב כעס עליהם. כי את הנקמה ברור שהיה צריך לעשות. אז, אבל הם גם כן לא אמרו להם, בוא תמולו בשר עורלתכם, כאילו ש... אז הוא אמר, ברגע שהם, מה הם חשבו? הם אמרו, תשמע, אם עכשיו עשו, אז הם עכשיו הפכו להיות ליהודים, עכשיו הם בדיוק ביום השלישי. זאת אומרת, ברגע שהוא הגיע ליום השלישי מבחינת הגר שהתגייר, ועשה ברית מילה, הוא יהודי כבר, כביכול. אז מה הם עשו? אמרו, בוא, עכשיו שהם יהודים, הרגנו יהודים, אתם לא יכולים להתערב. עכשיו, תבינו שזה, יש בדברים האלה הרבה מוסר השכל, כי התורה לא הייתה אז, היא נמצאת היום, אמרנו שהשם זה ההווה. ושמעון ולוי הם כוח עצום. זאת אומרת שאין, גם יהודה זה כוח עצום, גם כל אחד מהשבטים, כי כל אותם 12 שבטים האלה, הם גם נמצאים בנפש ובנשמה של כל אחד ואחת מאיתנו, שאנחנו בני ובנות ישראל, צריכים להבין את זה במורכבות הפנימית של הדברים. וגם העמלק הראשון נמצא בתוכנו, כי העמלק הוא הספק. זאת אומרת, אתה יש לך ספק בכוח שלך, או את יש לך ספק ביכולות שלך, או בכוח האמונה שלך או שלך, אז תדע לך שאתה כבר בעמלק אצלך בפנים. עכשיו, בוא ניקח את זה רגע. הדברים האלה, מבחינת איך שהם מתבצעים בפועל, לא רק יעקב, גם יוסף חשש משניהם. הכוח של, הרי תדעו, תן לכם דוגמה מה היה צריך להיות, שהם לא מודעים לזה. שמעון ולוי
שמעון היה צריך להיות, הצאצא שלו שנקרא זמרי, היה צריך להיות המשיח. לא רק בכוח הפיזי שבו, אלא בכוח העצום של האמונה והיכולות שהשם טבע בו יחד עם אחיו. הרי מי זה לוי? זה משה רבנו, זה אהרון, זה כל השושלת המפוארת הזאת שיוצאת לשושלת הכהנים, כהנים גדולים, כולם מגיעים מאותו מקום. גם מי שעשה את המלחמה, שאנחנו רואים, שאנחנו חושבים שהמלחמה הזאת של לוי, זאת אומרת שהוא מכניע את היוונים. זאת אומרת, אומרים שם סיפורי הגבורה העצומים שהיו שם, שגם לזה מייחסים מעטים מול רבים, זה אומר שבניו של מתתיה, כל אחד מהם יש לו סיפור בפני עצמו. וכל אחד מהם נושא את השם לוי. זאת אומרת שאם שמעון ולוי, וגם לוי לבד, כל אחד משניהם יכול להחריב את העולם. היה צריך, כשזמרי בן סלו, ראש שבט לשבט שמעון, הולך ונמצא עם המדיינית, בת מלך מדיין. עכשיו שתבין, הוא לא עשה את זה מה שאנשים חושבים מתאו, ממש לא. הוא רצה להקדים את ביאת המשיח. הסיפור של זמרי, מלשון זמיר, אחד מהשמות של המשיח זה זמיר, זמרי. הוא היה אמור להיות המשיח. ובלעם שיעץ לאותו בלק ולאותו מדיין, מלך מדיין בעת ההיא, הוא לוקח את הבת שלו. והוא אמר ככה, אם אני לוקח את הבת של הסיטרה, ואני מהקדושה, אני מביא את המשיח. גם שלמה המלך ניסה לעשות את אותו דבר, ואז היו כמה אנשים, גם חזקיה, כל אחד נפל במשהו אחר. אבל הסוד הגדול והעצום שנמצא פה, זה הקטע של הזיווג בין הצד הנקבי לצד הזכרי של המשיח, עם אותה אישה שבעצם איתה הוא יכול להביא את הגאולה. וזו הייתה הכוונה של זמרי, אבל הוא קשל בו. עזבו אותנו משטויות. הדברים האלה, אני אומר בבדיחה, אני אומר לשיר על אותו אחד שציין פה. הרי מה, אתם לא יודעים שהרבנים האלה אמרו להזריק? זאת אומרת, הם כבר לא יכול להשתמש בשם שלו. ובנף של יוסף, ביוסף היו צריכים לצאת 12 שבטים, שהיו צריכים בעצם להשלים את הגאולה בעולם. אבל היה אפרים ומנשה, ואפרים הוא בעצם יישאר בגאולה, כי הוא בחר בשבט אפרים, וישראל ויהודה, ביוסף, היוסף זה אפרים. אבל טוב, זה לא עכשיו השיעור, אבל רק עניתי תשובה. אבל אני רוצה רגע להבין, שתבינו רגע מה קרה עם זמרי. בגלל שהוא רצה להקדים את הגאולה, שזה נגד בורא עולם, הוא אומר, שמה, יש לי את הזמנים שלי, אף אחד לא אמר לך עכשיו ללכת לקחת המדיינית, להקדים את הגאולה. ואז נשלח אליהו הנביא, זאת אומרת, נכנס שהוא אליהו, והוא בעצם לוקח את ה... שמשה עצמו, הרי משה לא יכול היה לגוע בזמרי, למה? כי הרי משה הוא השותף שלו, נכון? משה הוא משבט לוי, ושמעון, הרי שכתוב, שמעון ולוי אחים, אז הוא לא יכול לעשות את זה. אז כאילו אומרים, אז השתכחה ממנו, זה, אבל זה לא, זה היה צריך למצוא, הכל היה במהירות שיא. וזה עדיין בפשט, אני אומר לשרונה, מה שאת מסבירה. אבל זה, יש פה, זה תורת הגלגולים, וכל אחד פה מגלגל ומתגלגל, מי היה פנחס קודם, ואיך זה קרה, וזה לא, זה לא עכשיו לא השיעור, אבל בואו ניקח רגע בדברים האלה, מבחינת הרעיון המרכזי שתמון בהם. זאת אומרת, פנחס, שהוא, גם הוא בחלק מה...
ברור שהוא לא דברי תוכחה. הם אחים, הם אחים, והם, האמת זה נר לרגליהם. וגם הם אחים בנפש ובדם. ואתם רואים בדיוק מה שכתוב פה, איך הם בשנייה אחת, ביום אחד, אתם יודעים מה זה לחסל 24 אלף, שני ילדים, נערים, בר מצווה? והם לא היו צריכים לחכות שהם יהיו כואבים, כמו שאנשים חושבים. זה היה תרגיל חכם ומתוחכם בשביל שלא יבואו אומות העולם, כי יעקב אומר, הכפשתם את שמי, אז אמרו לו, לא, הם עכשיו יהודים, אף אחד מהגויים באמת, ולא נגעו בבני יעקב, אף אחד לא התקרב אליהם, והיא חיטת אלוהים על כל הארץ, ואז כשהם עוברים, יעקב, בני יעקב, אחרי השמד הגדול הזה, אבל מכיוון שבבריאה, לכל דבר יש תיקון, והתיקון הזה חוזר בגלגול, וה-24 אלף האלה שהם כבר נהיו ליהודים בשביל בשר עורלתם של שכם בן חמור, בעצם הם אותם 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, שבעצם מתים באותה מגפה. אז אנחנו צריכים להבין שהמחיר משולם כל הזמן, והעסק הזה צריכים ללמוד אותו גם לרוחב, גם לאורך, גם לעומק, ולא ככה לקרוא דברים שזה, אבל זה שיעורים יותר מעמיקים, ואני רוצה יותר לגוע גם בענייני דיומה, אז אני נותן טעימות, רק שנוכל להבין מכל מה שהדברים האלה. ושייתן לנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם את האפשרות לשדר, אז אוכל לעשות לכם שיעורי תורה, שזה בעצם המעיין הגדול והנובע והמציל והמחכים, והופך את העולם הזה למה שהוא צריך להיות, כי אין לנו, התורה היא מגינה ומצילה, אבל לצערי היום לא לומדים את התורה כמו שצריך ללמוד אותה. ואנחנו יודעים את זה גם ממה שפסקו בפרקי אבות, ששלושה דברים מביאים את החרב לעולם, עכשיו זה חרב ברזל במלחמות עקובות מדם. זאת אומרת, אחד משלושת הדברים זה שלא מלמדים תורה כהלכה, ואני מחזיק שלא מלמדים תורה כהלכה. מי שהקשיב לשיעורים האלה במשך השנים יודע שיש פה הרבה סודות, הרבה דברים שהקדוש ברוך הוא נתן לי להגיד אותם. תזכרו שאני שליח, אני שליח של חיים כהן החלבן, שאני לא יודע אם חצי מדינה צריכה להכיר אותו, אבל אנשים לא מבינים שהיו פה מלאכים, מלאך אלוקים צבאות היה פה, ולא היה אדם, לא היה אדם, זאת אומרת מי שמבין, לא היה פה אדם, זאת אומרת נראה והתנהג והלך כמו אדם, אבל חייו היו חיי מלאך, וגם אחר פטירתו, הוא גם ביכולת שלו להגיע לבית הזה ולהתגלות בגופו ממש ולדבר איתי כאיש של רעהו, בלי כאילו אנחנו מאז ומתמיד, אנחנו באמת הרבה שנים ביחד. ואמר לי חיים, זה הזמן עכשיו לצאת ולגלות את האמת, לך תפרסם את כל מה שאתה יודע, אני איתך. אז אני מדבר בשמו, ואני מדבר בכלל כשליחות, שלא יפו יבנות. אז הלכנו, עכשיו המטרה הראשית שלי, וגם צריכה להיות שלכם, היא להציל את החיילים. החיילים זה הבנים שלנו, זה האחים שלנו, כמו שאמרתי קודם, האחים בנשמה. וכל חייל כזה שעכשיו נקבר, זה תהיה טעות שאנחנו לא קמנו ונלחמנו בשביל לעצור את הטבח בחיילים האלה. עכשיו תראו, אתם יודעים, את אומרת אליהו הנביא, אני אגיד לך שני דברים, כאילו בכלל, אני אומר פה, היא כתבה משהו, לא יודע, והתקשרה לאילנית. את יודעת שרבי חיים הסתלק, יצא מהעולם בי"ט באב. וזה בדיוק בשעה שהוא הסתלק, ואותו תאריך שהוא הסתלק, זה היה זמן שבה אליהו הנביא עלה בסערה השמיימה. אותו תאריך בדיוק. מי שחושב שיש פה מקריות, אז הוא כופר בבורא עולם, כי אין מי שאומר, אם תלך איתי בקרי,
אני אלך איתך בחמת קירי. אם תגיד מקרה, חיים כהן החלבן יצא בשנייה ש... או בדקה או בשעה שעלה אליהו נביא השמיים, אתה תגיד שזה במקרה, אני אלך איתך בחמת קירי. אני אראה לך שאצל הקדוש ברוך הוא הכל מדויק. ואם אתה תבוא ותגיד שזה משהו מקרי, קרה שזה אולי, אז תדעו לכם, יש לך חשבון עם בורא עולם. גם אלו, שאגב, שכתוב תפח רוחן של מחשבי קיצים. זאת אומרת, מי שמחשב את הקץ, אומר מחר, העולם יחרב. אז תדעו לך, יש לך כללה מרבי שמעון בר יוחאי שאומר, מזוהר, תפח רוחם, תפח רוחו, רוחם של מחשבי קיצים. אסור לחשב את הקץ. זה מה שניסה לעשות גם זמרי, הוא ניסה להקדים את הקץ. אז נכון, יש לך, הוא שולח, הקדוש ברוך הוא שולח, שולח את מלאכיו, את שליחיו, יש לו הרבה שליחים למקום. זאת אומרת, הוא שולח שליח, גם מה שאני עושה זה שליחות, אתם עוד לא הבנתם את זה. וביקשו מכם להיות שותפים לשליחות. איך יכולתם להיות שותפים? אומרים, קודם כל תגיעו, אומרים לך לעלות להר ציון, תגיעו. אומרים לכם לבוא לאירוע, תגיעו. אומרים לכם להוציא כסף, תוציאו, אל תפחדו. זה השותפות שלך, איזה שותפות יש לך אחרת? מה תגיד, תעשה לי מרחוק שלום? או תגיד, אתה בחור נחמד? או שאתה אומר אמת? את מי זה מעניין? תהיה שותף, תהיה חלק מאותה גאולה. אז מה, לאן אתם הולכים עם הסיפור הזה? אז עכשיו בואו, אני רק עסקה בדברים. קודם כל, אני רוצה גם לגוע בדברים חשובים, כי אנחנו מחרתיים מדליקים נר. ואני רוצה משהו שאמרתי אותו גם שנה שעברה, אני אגיד אותו גם השנה, וחזק את זה, ואתם תעשו לעצמכם טובה. גדולה אם תעשו את זה. קודם כל, תדליקו בבקשה רק בכוסות שאתם מביאים וקונים, ורק שמן זית זך טהור לאכילה. זאת אומרת, ואם אתם יכולים להוציא עוד 20 שקלים, כי השמנים המזויפים עולים בין 25 ל-35. השמנים של ארץ ישראל עולים עוד 10 שקלים. עכשיו, מה שאתם צריכים לקנות זה ככה, 2 בקבוקי שמן, שמן שחברה ישראלית, אבל שימו לב, גם היום הם השתלטו. אחד הדברים שהאילומינציה משתלט זה על הדברים שארץ ישראל התברכה בהם, והתברכה בהם להיטיב. זאת אומרת, אז קודם כל, הברכה הכי גדולה של ארץ ישראל זה המים שלה. והיום, במלחמה בנו, נותנים לנו לשתות מים תפלים ממתקני התפלה, מים שבו אנשים עושים את הצרכים שלהם, ונותנים לך לשתות את השותה נוזל, גם במים, ברוב המים או המיצים שאתם שותים. הנה, תראו, אני עכשיו פה, יש לי פה כוס, עכשיו אני רק רואה כמה, אני לא יודע אם אתם צריכים לראות את זה, תראו כמה נקודות הצטברו, שאני לא יודע אפילו מים. זה מים של סן בנדטו במקרה הזה, ואני חושד בהם שהם, שוב, טוב, אני אפילו לא רוצה לשתות את זה. תראו, אתם רואים את זה טוב, את המים שכמה נקודות יש בהם? צריך לבדוק מים. וזה, כל המים היום כמעט לא ראויים לשתייה, בכוונה, כי כתוב שהברכה הראשונה של ארץ ישראל זה שהמים זורמים בבקעה ובער. אז עכשיו ככה, אז אמרנו, הראשון זה מים, התברכה, והשנייה זה ארץ של שמן. איזה שמן? תדעו, בואו אני אגיד לכם כמה דברים. כל השמנים שמוכרים היום בחנויות הם שמנים שלא טובים לנו, לא טובים לנו, לא לטיגון, לא לאכילה, לא לשים בסלט, שום דבר. למה הם עשויים ברובם? איך עושים את השמן הזה? לוקחים את החרצנים, נגיד, ולא את החלק הטוב שממנו אפשר לייצר שמן. הם מייצרים את השמן מהזרע, מהחרצנים. וזה שמן שהוא פוגם במעיים, זה בעצם שמן שנוצר למכונות.
שמן מנועים, והיום פשוט שיפרו אותו בכל מיני, זה לא הזרמה של ויטמינים, אלא פשוט ציננו אותו בצורה כזאת, שהשמן נראה חלק ונעים, וגם אכיל, ותדעו, כשאנחנו מתגנים עם השמנים האלה, כמו קנולה, כמו כל אלה, אנחנו כבר בבעיה רפואית. כי זה חלק מהמלחמה שלהם נגדנו. אז כמה שאתם יכולים להימנע, והשמן הוא כל כך חשוב לעם ישראל, המים והשמן זה שני דברים, כי המים אין מים אלא תורה, והמים זה, ואני אחד החלוצים שנלחמים בזה, רק שעוד פעם, אני הרגשתי שאני כבר מתבזה כשאני מבקש מאנשים תרומות. אני מתבזה באיזה 10 ממדים, רק אם לא רב חשוב שאמר לי, חיים, אל תתבייש. כי אף פעם בחיים שלי לא ביקשתי כסף מאף אחד, רק נתתי כל חיי. ולא ביקשתי כסף לעצמי, גם מה שאני מבקש ממכם שתתרמו, אני לא רוצה מזה אגורה שחוקה. אוי ואבוי אם אני צריך לגוע בכספים האלה לדברים שהם מיותרים, כמו שעושים כל הרבנים האלה שאלה מיניהם. כי אחד הדברים שאומר, תשנא את הרבנות ואני שונא בתכלית השנאה את הרבנות, כמו שאומרו לנו. ואחד הדברים שהרבנים האלה, הם חיים על חשבוננו, על חשבון הציבור. וזה אסור שיקרה. אני ביקשתי את הכספים שאתם תתרמו קודם כל לזכות אתכם, שיהיה לכם צדקת הציל ממוות. שתיים, שיהיה לכם מעשרות, שתתעשרו. אני רואה רק טוב, אני רק רוצה שיהיה לכם טוב. אתם צריכים להבין את זה, זה לא תמצאו חיה כזאת בעולמנו. ואחר כך אני רוצה להציל אתכם. ואחר כך אני רוצה להציל את החיילים. אז עכשיו תראו, למשל, בואו תבינו, אתה עושה, לוקח סרט כזה, חותך אותו, עושה מהם סרטונים קצרים. צריך לקחת עורך, לשלם לו. צריך לקחת מפיץ שיודע שזה יופץ, יגיע לחיילים, לשלם לו. זה, המקטע הזה, מקצועי עולה 20,000 שקל. איך אני יכול לשלם 20,000 שקל כשאני עצמי מוגבל ונרדף? אז אני אמרתי, עזרתכם, אתם תתרמו כל אחד 100 איש, כל אחד 200, 300, 500 שקל. אז אני יכול לשלם להם וזה רץ, מגיע לחיילים, מציל להם את החיים. אז אתם צריכים להיות חלק מזה, אל תיתנו לי להתבזות, אל תיתנו, כי אני לא נמצא שם. אני בא ממקום של עושר כל כך גדול שאתם לא מבינים אותו בכלל, רק פשוט בגלל שיצאתי למלחמה הזאת, אז הסיטרה עם כל מיני שופטים וכל הקבובים האלה וכל אלה למיניהם החליטו כבר במלחמה שנעשית עם סבי שהיה ממקימי הארץ שהגיע לפה בתחילת המאה והוא לא נקרא הציונים האלה שנקראים שם אלא הוא היה עם ישראל אמיתי שבא לבנות את הארץ אבל הבן גוריון וכל היצורים האלה לא נתנו לו אז אנחנו בעזרת השם רוצים להקים כמה דברים שיכולים לעזור. אפילו שאומרים לי, חיים, תשמע, הזמן קצר, הרי עוד רגע מלחמות, עוד רגע. אז אני אומר, לא אמרו לי להפסיק. לא אמרו לי, כי בטח רבי חיים אמר לי, חיים, תעצור. הוא לא אמר לי להפסיק. אין אף מילה כזאת להפסיק, תמשיך. אז זאת אומרת, אם לא אמרו לי להפסיק, אז אני ממשיך, כרגיל. כי עולם כמנהגו נוהג. מה יהיה עוד דקה, מה יהיה עוד שנייה, אף אחד לא יודע וגם לא רוצה לדעת. אנחנו יודעים, אני יכול להגיד לכם, אם אתה אומר לשאול, אז תראו, אז אני בהזדמנות הזאת מדבר, אז קודם כל בלבד כסף, אבל יש דברים שהם כסף זה אנשי מקצוע. זאת אומרת, למשל, מה שנקרא מקדם ברשתות, אם אתם מכירים מישהו שמקדם ויודע לקדם ברשתות, בואו תהיו, תתנדבו, תעשו. אתם גם יכולים לעשות קידום ברשתות אם אתם תדעו איך. אז אני יכול להשתמש בכל אחד או אחת, אפילו בעבודה מהבית. אז זה דבר אחד. דבר שני, יש פה עבודה של גרפיקה, שכל מיני דברים של גרפיקה שצריך לעצב ולשלוח. אחר כך, יותר, עבודה יותר רצינית זה עריכה. זאת אומרת, בעריכה יש שלושה סוגים של עריכה. אני אומר, אם יש מישהו שיכול, יש לו את הזמן, היה לנו כמה חבר'ה כאלה, ויש לנו גם כרגע, אבל גם זמנם כנראה לא בידם, כי הם עשו את זה והפסיקו מכל מיני בעיות אלו אחרות. אז אחד הדברים, איזה אורחים שיקחו את השידורים האלה, יבחרו מקטעים,
ויצמידו למקטע גם תמונות או הוכחות לכל מה שאני אומר, נעשה מזה סרטונים של 2-3 דקות ונשלח אותם, וזה סרטים שהם באמת רצים. אני יכול להגיד לכם שבסרטון אחד רק שעשינו, והעלו אותו לטיק טוק, בעניין של זמן קצר הוא עשה 17,000 צפיות. 17,000. זאת אומרת, אבל טיק טוק ישר עצר את זה, כל השבק וכל אלה, הבינו, אז הם אמרו שזה פוליטי, כאילו פה אמרו לי שאני ארגון טרור בפיסטוק, שאני תומך בטרור, שתבינו, חיים עיקר תומך בטרור. בשביל זה הם הפסיקו לי. זאת אומרת, זה המצאות שהרי אני במעקב, הטלפונים שלי במעקב, הם יחסים אליי לטלפון, שולפים לי משם סרטים, עושים לו המחשב, אבל כמה שאתם תתרבו ויהיו יותר אנשים במעטפת הזאת, שילכו ויעזרו ויעבדו מהבית, בשעות שיש להם רק לבחור קטעים, לסמן, יש לזה, כשסרט רץ יש לו דבר שנקרא מספרר או נמורטור בשפה שלהם. המספרר הזה, אני עכשיו דיברתי נגיד על משהו מסוים, אתה אומר זה התחיל ב-0.70, נגמר ב-0.101, אתה סימנת את הקטע, חתכת אותו מתוך הסרט, ואז מדביק לתוכו תמונות. אני אמרתי שאני רוצה להכשיר אתכם, או להכשיר כמה שיותר אנשים, איך עושים את זה. קודם כל מי שרוצה, אז אמרנו, רצינו לזמן, לעשות איזה מין, איזשהו ממש שיעורים שאתם תצטרכו להגיד אם יש לכם זמן, אז ככה גם תהיו חלק מאותו אולפן שאנחנו רוצים להקים, אותו אולפן שידור, זאת אומרת שיכולים להיות תחקירנים, יכולים להיות לאסוף חומרים, כי אנחנו, אבל תדעו שכל מה שאנחנו מביאים אפילו כהוכחות, זה רק להילחם בממסד מחר, שהוא יגיד לי אם אתה מדבר פייק ניוז או לא פייק ניוז, כי הם עכשיו הוציאו חוק שמי שמוציא חדשות שהן לא אמיתיות, יקבל 3 שנות מאסר. מבינים, עכשיו זה כבר הדיקטטורה, כמו של הזריקות, הפכה עכשיו גם על הדיבור. אבל זה, תכף תראו את זה בעיניכם. זאת אומרת, וזה הממשל שעושה את זה בחסות השחת הדעת הגדולה, מוציא חוקים מטורפים, שכדאי שתלמדו אותם ותבינו אותם. והדברים הם לא דברים של מה בכך. ואם לא הצלחת להבין, או לא הצליחו אנשים להבין, שהאויב שלך מה השאלה הזאת ארוכה, אז אבל תני לי לענות לך על זה, אבל תכף, לא עכשיו. תשאלו, אני אבקש עוד כמה דקות, אני אתן לכם לשאול שאלות, תשמרי את השאלה, תשדרי אותה עוד פעם. אני רוצה רגע להביא, שתבינו רגע דבר אחד, ופה הדברים הם חשובים, כי לצורך ההבנה אני עוצר רגע את השידור, אני רק רוצה להעביר אותו לרעיון הכללי. המלחמה הזאת שנקראת גוג ומגוג, היא מתרחשת בעיקר על הדעת. הסיום והתיקון של העולם הוא אותה אכילת פרי עץ הדעת. אני נוגע בדברים בפשוטם. פרי עץ הדעת שבעצם הביא את הקלקול העולם שהטוב והרע מחוברים בו ביחד, הם בעצם הכוח שנותנים גם עכשיו לצרינו ולסוננו, ובכלל איך שהשם ברא את זה, להרבה יותר כוחות. והדברים הם צריכים להיות בקטע של רמת ההבנה הבסיסית, שלפני כל המלחמה הפיזית של חרבות ורובים ונשק, יש פה מלחמת דעת. וזה דווקא בחנוכה שורש וקיום ועיקר ומהות. וכל מה שקשור לחנוכה זה קשור לדעת. והרי למה זה נקרא, למה זה 8 ימים? העולם הזה בנוי ב7 ימים. כל העולם הזה, ביום השביעי, שבת וינפש, שבת, הכל בסימן של 7. 7 שבועות, תספרו לכם, 7 שבועות, 7 ימים תשבו בסוכות, הכל ב7. כל הדברים שנמצאים, נמצאים בסימן 7. 7 זה הטבע, ככה השם ברא את העולם, ב7.
בשביל זה גם אנשים מסתכלים באירוע הזה בשביעי לעשירי. מה פתאום, מה קשור שביעי ועשירי? ממתי אנחנו סופרים עם ישראל, סופר בתאריכים של גויים? מה פתאום? זה ג' חשבן, שמחת תורה. ככה זה צריך להיות. בעצם העובדה שאומרים השביעי לעשירי, וכולם מצטטים אותו, נותנים כוח עצום לאותה מלחמת דעת. אז עכשיו, אז קודם כל, אני אומר, ביקשתי מכולם, אל תשתמשו בזמן הזה. עכשיו, שבע זה העולם הזה שנקרא טבע. העולם שמעבר הוא שמונה. ושמונה, אם תקחו את ההפכות האותיות, זה עולם הנשמות. אנחנו היום נשמה שבתוך גוף. והנשמה שבתוך גוף היא גם הספרה השמונה או היום השמיני. עכשיו תראו, גם אגב, המלחמה, כמו שאני ציטטתי אותה לפני שהיא קרתה, מי שזוכר, גם אמרתי אותה בשיעורים וגם כתבתי אותה, הכל מודפס. אמרתי שאחרי היום השביעי, מי שהקשיב לשיעורים האלה, ואמרנו, וזה קרה, אתם לא יכולים להתעלם שזה קרה, וזה לא קרה שאמרתי את זה לפני שנה. אמרתי את זה ממש באותו חודש שזה קרה, ובשלושה ימים, ארבעה ימים לפני שזה הולך לקרות. וזה הדברים כתובים, כולם, מי שיש לו את המודעות האלה שנשארו בוואטסאפ, וגם בקבוצות שאני מנהל, אני כותב בפירוש, שאיך שיוצא היום השביעי, מתחיל היום השמיני, זאת אומרת שאיך שיוצא שושנה רבה, תתחיל פה תופת שלא חלמתם עליה. מי שער, ערני, מבין, אז הוא מבין שמה שכתבתי כאן הוא לא רק נבואה. יש פה כי חכם עדיף על נביא. והחוכמה היא בעצם באה ולהבין לכם שאם אתה לוקח מתוך התורה עצמה, ואתה מבין שהתורה עצמה אומרת לך שבתוך התנ״ך עצמו אומר לך את כל הסיפור הזה, והוא אומר לך, תראה, ביום השמיני שבו ימול בשר ועולתו, זאת אומרת שבו בעצם השמונה זה עולם הנשמות, וזה כבר יותר גבוה מעולם השבע. יש עולם שהשם טבע בו טבע, הוא מתנהל עם החוקים הפיזיקליים, חמצן, חנקן, הוא תחמוץ את הפחמן, עצים, עלים, מים, שתייה, המחזוריות שיש בטבע, זה נמצא בעולם הרגיל, עולם השבע. יש עולם שהוא מעל השבע, ואם תחליפו את השין בטט, זה גם מעל הטבע. טט בשין. תשין בטט. זה מעל השבע ומעל הטבע. למה היא צריכה לצעוק? טוב, מצחיקה. אז הקטע, אז עולם הטבע ועולם השבע. זה העולם הטבעי. אבל יש עולם שהוא מעל השבע. זה עולם השמונה. אם תיקחו את האותיות עכשיו של השמונה, אז יצא לכם כמה דברים. יצא לכם קודם כל אותיות הנשמה. יצא לכם גם הרבה דברים, תכף תראו כמה דברים יש בשמונה שהם קשורים אלינו. אז גם זה אותיות השמן. עכשיו, ופה אני חוזר רגע, ופה תהיו קשובים, ותעשו, בבקשה ממכם, תעשו את זה במדויק. תיקחו כוסות זכוכית. על איזושהי חנוכיה, אבל לא לקנות ככה. לא את השמנים שמוכרים בערכה. ממש לא. לא נרות שעבה, ממש לא. לא שמן מיובא מחול, ממש לא. שמן למאכל איכותי של ארץ ישראל בלבד. יש כמה חברות, אם היה זמן הייתי אומר לכולכם, הייתי קונה בצורה מרוכזת ואומר לאנשים לקחת, אבל אין זמן, כי חנוכה זה עוד יומיים.
רציתי, אבל חוסר הזמן וחוסר היכולת להתעסק עם זה היא הבעייתית. לגבי יום שבת, אז תדעו, זה פחות חשוב. אתם יכולים להשתמש בשמן זית למאור. אבל בחנוכה של פעם בשנה, ובטח ובטח בשנה הזאת, שבו מסוגלת החנוכה הזאת להביא את גאולת עם ישראל, תדעו לכם, יש לנו פרק זמן מעכשיו עד פורים, ואת חנוכה אנחנו צריכים לעבור בצורה מזוכחת ומושלמת. ואני מבקש ממכם, לפחות האנשים שנמצאים פה וכל אותם נשים יקרות שקורות מרגע שזה התחיל את התהילים, אני מברך אתכם, אתכם ואתכן, כל אלו שקוראות וקוראים את התהילים מתוך קבוצה, מתוך שיתוף, מתוך אהבה, מתוך ויודעים לקרוא את התהילים מתוך הנשמה, אותיות השמן. כי אם אתה מתחבר לתהילים ומתחברת לתהילים מתוך הנשמה, ואתם עושות את זה, אתם מצילות עולמות. אתם מצילים עולמות באחריות. אחרי שנוכל להראות לכם, אתם לא תבינו מה עשיתם בתקופה הזאת כשקראתם את התהילים, את הזוהר, או מי שקרא והתחנן. אתם לא עשיתם רק לביתכם, אתם עשיתם לעולם כולו. ואפילו אל תראו את עצמכם כמעטות או כמעטים, כי הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים לחיות שלנו. ואני עכשיו רוצה לגוע בכמה דברים. אמרתי, לא, אז עכשיו תראו, השמן שמדליקים לחנוכה, אני מדבר כרגע לא על שבת, אמרנו שבע זה הרגיל, זה העולם הרגיל, שמן למאור, מיש ממליצה, מה שאתם מדליקים, הכל טוב. אני מדבר על חנוכה, שפה היסוד של השמן מקבל את הגובה הכי גבוה בעולם. ומכיוון, אז אני חוזר ומדגיש על חנוכה, לחפש ולמצוא שמן זית, איך אתם תדעו שהוא באמת תוצרת ישראל, הוא יהיה יותר יקר ב-10 שקלים בערך, שווה כל אגורה. אל תסתכלו, תסתכלו עכשיו שאתם מצילים לעצמכם את החיים ומאירים את הנשמה הפנימית ואת הנשמות הקבועות. את השמן זית, אני מביא את הדבר הזה מפי רבי ומורי חיים כהן החלבן, שגם את הנרות נשמה שהוא היה מדליק לצדיקים שחיו פה בארץ, הוא היה קונה את השמן הכי איכותי בתוצרת ישראל, ועל אחת כמה וכמה בחנוכה. זאת אומרת, אל תחשבו שעכשיו, תחשבו כי הנשמה, תבינו דבר אחד, הנשמה היא לא ניזונה מאוכל. הנשמה היא ניזונה משני דברים או שלושה דברים. בואו אני אסביר לכם מה הנשמה ניזונה. ואגב, המשיח הוא ניזון בדיוק כמו הנשמה. זאת אומרת, הוא אומר בריח, בריח הפיו, ריח האף, זה גם ריח, זה גם רוח, או באפו. זאת אומרת, באפו ימית ויפיל ממלכות. באפו, אפו זה כעסו כביכול, אבל באף הוא יריח. זאת אומרת, המשיח יהיה לו יכולת ערכה של כל מי שעומד מולו, ואף אחד לא יוכל לו. לא יכולים לגוע בו, יראו עליו טילים, שום דבר לא קורה לו. הוא בריח אפו רואה את האויב, אומר מילה, אין אויב. זה הכוח של המשיח. לכן שתדעו שזה, עכשיו, ומה הוא? הוא בא מעולם הנשמות, הוא בא מעולם השמונה. כי למה? כי הכל הוא עושה באף. עכשיו, בוא נבין רגע, ממה הנשמה שלנו ניזונה? הנשמה, לא הגוף. אז קודם כל היא ניזונה מסעודה שהיא לא נהנית ממנה כביכול. כי הסעודה שנקראת
במוצאי שבת, וכדאי מאוד להקפיד על הסעודה הזאת, במיוחד בזמן הזה, שנקראת סעודה רביעית של שבת. היא בדרך כלל הסעודה הכי פחות משמעותית, כי ערב שבת, זה כולם מתכנסים, מוצאי שבת, אחרי שלוש ארוחות, ואחרי זה, ואחרי חמין, וכל העניינים, לא בא לך לאכול סעודה רביעית, אתה תמיד מחפש. וכל מה, זה המכשול של היצר. הסעודה הרביעית היא בעצם לא מזינה בכלל את הגוף. היא מזינה עצם שיושבת כאן, שעליה רוכבת הנשמה. נקראת עצם מלוז. זה נקרא סעודת דוד המלך, ולא סתם היא נקראת מלווה מלכה. סעודת דוד המלך. הרב פיש, אברהם פיש, זכר צדיק גדול מאוד, אחד מלמד וו הצדיקים, שחיו כאן בארץ, לא מזמן. ואנחנו מקורבים נגיד למי שהיה השמש והעוזר שלו. אז אנחנו מקפידים למלות את המצווה הזאת שהוא הנהיג, והוא אמר, תדעו, הרב אברהם פיש, מי שהכיר. אמר שלקיים את מצוות מלווה מלכה, זה הדבר שיביא את הגאולה לעם ישראל. והוא לקח, ואנחנו מביאים את זה מהדברים הפשוטים שתמונים פה. כי הנשמה, שאת אוכלת, הרי מה ניזון מאותה, הגוף לא ניזון, כל האוכל של סעודה רביעית, הולך לעצם שנמצאת בקצה עמוד השדרה. והיא עצם שהיא לא תתקלה לעולם, אי אפשר בשום חומר להציק לה. גם אם תצליח לרסק אותה במכונות, הנקודות שבה אף פעם לא ייעלמו. זאת אומרת, עצם הלוז היא עצם שבעצם משם תהיה תחיית המתים. יש לה לחלוכית קטנה, פנימית, שאי אפשר לגוע בה. אז צריכים להבין שהסעודה הזאת, אז בעצם עצם הלוז, זה גם יעקב אבינו, הוא שם את הראש שלו על 12 אבנים, שאחרי זה הופכים לאבן אחת, והאבן אחת, פתאום הוא מביא דבר שלא קשור, ושם העיר לראשונה, לוז לראשונה, זאת אומרת, ואותם אבנים הם בעצם, הרי יש לנו את אותה אבן שמעשו הבונים, שהיא בעצם הייתה לראש פינה. אז תדעו שהעניין הרציני שבעצם יש פה בסיפור הזה, זה שהסעודה הרביעית היא מזינה את עצם הלוז, היא מזינה את בעזרת השם את המשיח, והיא בעצם, צריכים להבין, שייכת לעולם שמעל הטבע. זאת אומרת, בדרך כלל אתה אוכל, העיכול, או שורף את מה ששורף, את החומצות, ושולח את זה, אתם יודעים, ליציאה. ופה הוא אוסף את הגרעין המרכזי, הניצוץ המרכזי של האוכל, שאתה אוכל בסעודה הרביעית, מעלה אותה לעצם הלוז, והיא בעצם זאת שבתחיית המתים תחיה אותך. זאת אומרת, אז הסעודה, עכשיו, הסעודה השלישית היא זאת הסעודה שתעזור לך להינצל מגוג ומגוג. זאת אומרת, כל הסעודות בשבת חשובות, אבל הסעודה הרביעית חשובה מכולם, לא סעודת דוד המלך, והיא בעצם, היא מעל הטבע. כל שלושת הסעודות הראשונות הן בטבע. אז עכשיו קודם כל למדנו שסעודה רביעית היא חשובה מאוד, וכולם חייבים לעשות אותה, אפילו שאתה שבע, אבל תעשה אותה תמיד בנחת, בדברי תורה, וכמה שאתה יכול. חייבים ליטול ידיים לסעודה רביעית, חייבים לאכול שיעור לחם. אמרתי עוד פעם, זה הסעודה שהיא קשורה לגאולה. ויש לך פה אסמכתא מהרב אברהם פיש, זכר צדיק וקדוש לברכה, שמי שהכיר אותו יודע בדיוק על מה אני מדבר ועל מי אני מדבר. אז זה דבר אחד. דבר שני, בגלל שאנחנו מעל השבע, זאת אומרת שהשין מתחלפת בטט, שאנחנו מעל הטבע, אז מעל הטבע אמרנו שהמשיח או בכלל הנשמה היא ניזונה מריח. כתוב ריח ניחוח אישה להשם. שפה בשביל זה קוראת פיתום הקטורת, ופיתום הקטורת, הריח הניחוח, הוא דווקא בא ממה? מדיבורים יפים. מנגינה לריח, שזה המשיח, הוא נקרא גם משיח, וגם זמיר, מלשון מזמר.
אותו דוד של זמירות, כתוב נעים זמירות ישראל. זאת אומרת, בפשט זה כאילו הזמירות של ה... אבל כתוב שדוד המלך ואי בעת נגן המנגן, זאת אומרת, המלך לא יכול לזוז כשהוא לא שומע את הניגון של דוד המלך. אז זאת אומרת, המלך מדובר גם על בורא עולם, זאת אומרת, הניגון שלו, ומי שמכיר את כתבי רבי מברסלב, מה הכוח של הניגון, עשינו שיעורים בעבר על הדרגות שיש בניגון והדרגות, אני בלי נדר אשתדל לעשות על זה עוד שידור, על העניין של התווים או של זה, וגם כאן יש לנו בעולם הטבע שבע תווים, זה נקרא תו, שבעה תווים, ויש את התו השמיני, התו השמיני, זאת אומרת יש לך דו, רי, מי, פה, סול, לה, סי, זהו. שבעה. ואתה מסיים אותו בהתחלה שהתחלת. דו, רמי, פסול, עשי, דו. ככה זה הולך כאן בעולם השבע. אבל את העולם השמונה אי אפשר להבין. כי למה? כי האוזן שתשמע את התו השמיני תסתלק מיד מהעולם. זאת אומרת, ככה סילקו את החיילים של סנחריב. זאת אומרת שחזקיה, שבאנו שאמור להיות המשיח, זאת אומרת, עם מאות מיליונים של חיילים שמקיפים את ירושלים, זאת אומרת, הוא פונה לבורא עולם, אני עשיתי את שלי, עכשיו אתה תעשה את שלך, ובורא עולם, בפמליה של מעלה, ובבית הדין והצלק של מעלה, אומרים, רגע, זה מה שהיה במצרים, זאת אומרת, למה מגיע ליהודים, לעם ישראל לצאת, הרי הם חוטים, וגם אלה חוטים, שניהם בני מוות. אז בסוף, מה שעשה הקדוש ברוך הוא, מצא שני דברים שהעלו את עם ישראל מעל המצרים. זה היה אחד, לא החליפו לבושם, ואני מציע גם היום לכל אלו שמתלבשים בבגדים של הגויים, כל הג'ינסים, כל האדידסים, והסמל הנחש, וכל אלה, תעיפו את זה מהחיים שלכם. ותשתדלו להתלבש כמו יהודי פשוט. היהודים הפשוטים, או גם הגדולים בהם, הם, זה גם כתוב בתורה, הם בעצם לבשו שמלות, שמלות לגברים, לא שמלות לנשים, לא להתבלבל. זאת אומרת, אותם חלוקים יפים כאלה. צריך פשוט לפתח את היצור של הבגדים האלה, לחזור למקורות ולהתחיל להתלבש. אם מישהו, מי שיש לה עניין של תופרות או תופרים, היא מתמצאת, אני אשמח שהיא תעשה איתי איזושהי יצירה של דיבור, או בכלל אם אתם חושבים, אתם מכירים חייטים או אנשים שיכולים להתחיל לייצר איזשהו קו גם לנשים שהוא ברוח היהדות, כי זה אחד הדברים שהצילו את עם ישראל לצאת מהמצרים, מאותה מצרים. זאת אומרת, זה לא שינו את לבושם ולא שינו את שפתם. לכן הדברים האלו של השינוי בשני ההרגלים הקבועים, זאת אומרת שאתה לא משנה את הלבוש, אז אתה הולך בדרך אבותיך. והשני, אתה לא משנה את הדיבור, אתה מדבר רק עברית, ורק עברית תקנית, אתה קורא תורה או מדבר בטעמים, אתה לא צריך להתבייש אם אתה מדבר כמו תימני או כמו ירושלמי בעין וחטא. כי העין וחטא היא השפה האמיתית של עם ישראל. לא מה שנתנו לך היום לדבר. הטעמים במילים שאתה מדגיש את הטט ואת הבן החט לחף, זאת אומרת, זה דברים שנמצאים בטעמים, הם חלק מהזמר, חלק מההרמוניה שאיתה אתה יכול לחתוך ולחסל את האויבים אם אתה יודע לדבר בדיוק. ולכן זה דברים שלא משנים לא את השפה, לא לדבר אנגלית, לא לדבר שום שפה אחרת. כל רגע שאתה מדבר אנגלית, כותב אנגלית, שם את השם שלך באנגלית, תדעו שאתם משרתים את הסיטרה ואתם יכולים לעכב לעצמכם את הגאולה. לכן אני כאן בשביל להציל אתכם. מי שחולק, יש פה אנשים שממשיכים לתקוע לי את האותיות האלה, אני כבר כמעט לא מאיר, אני רק כואב לי עליהם שהם שמעו, הרי ביום הדין יגידו להם, תראו, אתם שמעתם, תראו להם בדיוק את הרגע, ישבתם בשיעור, חיים עיקר דיבר, אתם אמרו לכם להוריד את האותיות באנגלית. למה לא הורדתם באותו רגע? למה? הפסדתם את הגאולה של עצמכם. אז עכשיו,
תכף, אז יופי, אז אני תכף אדבר על זה. עכשיו, אני עוד פעם, אם כבר שאלו קודם, אז אני אומר עוד פעם, תשתדלו בשני הדברים האלה, לבוש ודיבור, לחדד, לעבוד על השפה הנקייה, לא להשתמש באבן, סבתא שלו, הוא ראש אבן, בן אמא שלו, לא יהודה ולא שום דבר דומה, כל המחדשי השפה, הם בעצם, השפה שלנו היא שפה תנכית, שהיא בעצם מה שכתובה, אתה יכול להתבטא כמו שכתוב בתורה, לא להתבייש מאף אחד ולהשתמש בעיגוי ובביטוי ובטעמים כלשונם, כמו בשפת התורה, אתה מקדם לעצמך ולכל העולם את הגאולה. אז תדעו, אז בואו רגע ניגע במה שהתחילה עכשיו לראות. אמרנו שאם יש אישה או נשים, זה בדרך כלל, כי כתוב באשת חיל מימצא, שהיא מתעסקת בקישור, בפלך ובתפירה, ובשטיחים, ובכל מה שנקרא, זה שייך לנשים. למרות שגם גברים הם תופרים, זה לא משנה כרגע. אז אני אומר, אם אפשר, ומי שמכיר, חייטים, או תופרות, או תופרים, לא משנה מה, שמוכנים לייצר לנו, שתדעו שהבד, שהוא נגד קרינה, הוא נגד כישופים, הוא נגד החיצוניים, זה בד הפשטן הלבן, לא צבוע, פשטן לבן. בפשטן יש יכולות ויסודות רוחניים של מונע בפגיעת תדרים שיהיו בו. כל השבטים, במיוחד יוסף שהיה במצרים, הקפיד על אותו הלבוש. עכשיו, כשמדובר על הרביד על צבאו, יש רביד שנקרא, או נקרא רדיד יותר נכון, בצד של נשים, שבעצם שתדעו, הנשים, אולי זה יישמע לכם קצת מרתיע וקצת מפחיד, אבל אישה שבמיוחד שלא בבית, בבית היא צריכה להיות רגילה, אבל שיוצאת למקום שיש בו אנשים, רצוי לה וגם לבעלה, כשהיא נשואה, שהיא תצא עם רדיד. מה זה הרדיד הזה? יש היום כל מיני קהילות, זאת אומרת, מי שאלה שנמצאות, אגב, במה שנקרא אצל חומייני באיראן, זה נקרא רדיד. אז זה שתדעו, אם אשת הכומר או לא אשת הכומר, הנזירות יוצאות ככה לרחוב, אתם רואים אותן, ואלה נשות הערבים הולכות עם הכיסוי הזה והכל מכוסה רדיד, ואנחנו כבנות ישראל, אז תדעו לכם שיש הולכות עם שיער פזור וצבוע וכל אלה, יש כיתרוג עצום על עם ישראל, עצום שאתם לא חלמתם עליו. שהדברים האלה, לא רביד זה תכשיט, אבל יש רדיד, אני מדבר על רדיד. אני אראה לכם את זה, איפה זה הרדיד, מה הוא עושה. זה בעצם סוג של כובע כזה אצל אישה, שהוא בעצם רואים רק חלק מהעיניים שלה. מה שאתם רואים אצל הנזירות או אצל הערביות, זה גנבו מעם ישראל. זה אנחנו היינו צריכים להיות ככה. הם גנבו את זה. אבל אתם רואים נזירה, ויש מיליונים של נזירות, אני לא רוצה לתת להם כוח. ועם ישראל הולך עם חוטיני ועם שיער פסים וגוונים. זה והספרים ומספרות וכל הצרות האלה. אני מבין שאנשים חיו בטעות, אבל תמיד ניתן לתקן. הקדוש ברוך הוא לא בא לעשות איתך חשבון על העבר. הוא עושה איתך, אמרנו, אין אצלו עבר, כי גם כשכתוב עבירה, למה היא נקראת עבירה? תשנו את הניקוד, זה עברה כבר. הוא לא מתחשבן איתך על משהו שעבר, הוא מתחשבן איתך על ההווה. זאת אומרת, אם אתה או את, אז הדברים צריכים להיות ברורים, שאם אנחנו באמת רוצים להיות סמוכים לאותו דור גאולה שיוצא מפה, אתה חייב להבין, נכון, אז זה מה שלבנה כותבת, זה החיג'אב, זאת ככה בנות ישראל, לפי ההלכה, ואני יכול להראות לכם את ההלכה, בכל הפוסקים שהקדימו. רק שחלק מאותה מלחמה שלנו ביוונים, הייתה המלחמה, הרי אנחנו היום נמצאים במלחמה הזאת, זאת אותה מלחמה של פעם, של מעטים מול רבים, של מלחמה לא טבעית.
בעצם מה אתה חושב, איך היה נראה כהן גדול, ואיך הייתה נראית אשתו של הכהן הגדול בבית המקדש? איך אתם חושבים שהיא נראתה? היא נראתה לבושה כמו איראנית. זאת אומרת, לא חלילה, לא עושה משוואה כזאת, אולי עם בגדים צבעים הרבה יותר טובים, או בד קודם כל משובח, אבל הסוד הגדול הוא בפשטן. הפשטן האמיתי והנקי, ומי שיש לו קשר לסוחרי בדים, ויכול להשיג לנו בדים, ויכול, תיקחו את זה כמשימה, אני מדבר על נשים וגם גברים כאחד. כי אני לא בא לדבר בשיעור פה, אני בא, הרי הדברים האלה של השידור הזה, או השיגור הזה, או השיעור הזה, שתבינו שאתם, הרי היום, אני אומר, את אומרת שלא הסגלו אותנו ברחוב. תגידי לבנה, אני שואל את לבנה, אני שואל אתכם. שאנחנו אומרים היום שהממשל וראשי הצבא וראש המוסד וראש השבק הם שהורגים את החיילים. מה רוצים לעשות לנו? כשאני אמרתי או שאתם אמרתם שאין וירוס ושזה הונאה ושעוד מזריקים לך זריקות רעל, מה רצו לעשות לנו? אתה מתרגש? עכשיו, אז זאת אומרת שהאמת היא יותר חזקה מהם. זאת אומרת, אם את תלכי ככה ברחוב, את צריכה להיות בפנים הכי מחוברת לבורא עולם. כי לא מעניין אותך מה חושב השבע, מה חושב הטבע. אומרים שהשבע זה גם נשון שבע. ואומרים שיש פתגם כזה שהשבע לעולם לא יבין את הרעב. בוא נשתמש בזה רגע למה שאמרת. אז השבע לא מבין את הרעב. למה את רעבה? למה את רעב? הוא שבע, טוב לו במצב שלו. תן לו את המיני, את החוטיני, את הביקיני, את השטוטיני, את האופנה שזאת להיות נעוף, תן להם. תראו אותם מצטלמות רק עם בגדי, רק ערומות. תן לו לא אינסטגרם, שמי אינסטגרם, רק נשים ערומות. תן לו רק בשר. אם את מבינה שיש בורא לעולם, ושהוא אצלו יש לו 1,000 סעיפים שהוא שונא בעולם שהוא ברא, והמספר אחד שזה מייעץ בלעם, הוא שונא זימה, מספר אחד בשנאה, זאת אומרת יש לו, הוא שונא כפוי הטובה, הוא שונא במספר אחד שלו, זה ברשימה של החמישייה הפותחת של שנאתו של בורא עולם, זה זימה ופריצות. עכשיו תראו, לא דנים אתכם על אתמול. לא דנים אותך על שום דבר שעשית. תזכרו, עבירה עברה. אם עכשיו את הולכת צנוע, מוחקים לך את כל השנים שהלכת כמו שהלכת, ולא רק זה, אומרים לך שכל מה שעשית בעבירה הופך לך לזכויות. יענו, כאילו היית הכי דוסית בעולם. לא תקחי. עכשיו, מי שמבין את התקופה ומבין שהאמת לא מתנדנדת אי שם באמצע, היא קמה מהאדמה וצומחת. מתחילים לראות את האמת. לפחות אלה שיושבים בשידור. כי האמת, תבינו, כתוב, עוף השמיים יוליך את הכל. אני יושב פה בבית, בהכי פשוט שיש בעולם, מחזיק מיקרופון, פותח טלפון ומדבר. כמה אלפים רואים את זה? אני לא יודע, זה השם דואג שירו. עכשיו, תבינו דבר אחד, גם, תראו, תסתכלו כילדה, גם אצל העולם החילוני, ואצל העולם המוטרף הזה, איך רואים שלבושה מלכה או נסיכה? אצלהם באגדות, בציורים, בבובות שהם יוצרים. תמיד תראו את המלכה, תמיד לבושה, שום דבר כמעט לא חשוף. הכל פאר והדר, כי כתוב שהבגד עושה את האדם. אם את הולכת עם חוטיני, או עם מיני, או עם מכנסיים, את מכיסה את בורך. ואת מעוררת את הזימה בעולם. כי גבר, ביצר הרע הראשון שלו,
יטביעו בו את המבט באישה. אי אפשר, הוא לא יכול להיפטר שיהיה הרב הראשי, שיהיה הרב, לא יודע מה הוא יהיה. לא יכול להיפטר מזה. מה שכן הוא יכול לעשות, זה להתמיר את זה. זאת אומרת, אם הוא רואה את זה והוא לא פועל עכשיו, כי הוא מבין שיצר הרע עובד עליו, אז או שהוא סוגר לעצמו לא לראות. אם הוא כבר רואה, ישר הוא אומר לעצמו, אפילו לחץ יד לאישה, אפילו הגיע מצב שדיברו איתו נשים, אז זה מה שאני עושה לפחות בתוך תוכי, אני אומר, אחותי היא. כאילו אחותי. כי יש מצב יותר גבוה מאשר, ככה אתה לא מסתבר, זאת אומרת, אתה לא יכול להסתכל על אחותך בעיניים לא קשרות. אז תמיד אחותך. עכשיו, אז תדעו שאם את מתלבשת, אבל מתלבשת כמו צריך, כאילו, אם את יוצאת לרחוב, את לא צריכה לצאת לזה תצוגה, את צריכה שברחוב אף אחד לא, כי כתוב הרי על דינה, שכל הצרות מתחילות מאותה יציאה ותצא דינה. תצא דינה, הוא שראה שהיא יצאנית הייתה. יצאנית, אתם יודעים, זה מילת גנאי של זנות. אומרת, עכשיו, וזה מה שהביאה לה את הזנות, אם יצא לראות בבנות הארץ, ואת שמע, תראו אותי איזה יפה אני, שהם יראו אותה כמה יפה, בת יעקב, זה יופי שנדיר, ואז ישר תופסים אותה, אונסים אותה, וזה גם קורה היום. מה אתם חושבים? אישה מסתובבת ככה, בחורה, הולכת לים, ערומה, יושבת עם אלה, אלה לא יצליחו להשיג אותה ככה, מחלקים היום, האילומינטי דאג שיש סמי אונס, כל מיני סמים, נותנים לה שחטה פה, שחטה שם, מסובבים לה את הראש, קריאות שתייה, היא קמה בבוקר, כבר אנסו אותה, היא לא יודעת כמה. כל מה שאני אומר לצערי הרב, אתם יכולים לבדוק, הכל אמת. אני לא בא לקטרג על עם ישראל ולא בא לפגוע באף אחד, אני חייב להציג את האמת בשביל שדרך החושך תלמדו להדליק את האור, מה כן צריך להיות. לא, לא צריך ללבוש שחור. זה, שחור זה שייך לצד ההוא. יש צבעים שהם יכולים להיות לא בולטים והם לא צועקים. אני אגיד לכם, אני בעד הלבן דווקא ולא בעד השחור. והפשטן, הצבע הטבעי שלו, הוא נוטה לבז' ולבן. זאת אומרת, זה הצבע שרצוי להתלבש בו. כי אמרנו על פשטן, לא צבוע. אז עוד פעם, מי שמכיר או מכירה ויש לה את הזמן או יכולים לעשות, להשיג לנו את הבתי פשטן ולהשיג תופרים שיתפרו גם לנשים, גם לגברים, סוג של מה שלובשים בחסידים, אבל מפשטן. זאת אומרת, כאילו לא כל מיני חליפות מצויצות, אבל זה רק ש... נכון, כל הצבעים מותרים, אבל עדיף, תדעו לכם, השחור... הוא, לא יודע, וזה בכוונה עשו להם את זה לתלמידי ישיבה, כי אני לא חושב שזה נכון שכולם, זה נכון שהם ילבשו אחדות, אבל השחור הוא לא היה בדיוק הבחירה הנכונה לדעתי. כי תסתכלו אפילו בתמונות של הבן איש חי, תסתכלו בתמונות של צדיקים, איך הם לבושים, אז תראו שהצבעים שלהם הם צבעים... יפים אבל לא צועקים, אבל הם נראו מרשימים, זאת אומרת, אתה לא... אני מציע, התחלת זה גם טוב, התחלת שהם מדברים עליהם, התחלת היא... אתם יודעים שהתחלת הוא הצבע של תחלת הים, הצבע שנקרא טורקי, זה נקרא התחלת האמיתי של התורה. זה טורקיז עדין, יש כמה גוונים לטורקיז. וזה הצבעים הנכונים. זאת אומרת, גם התחלת עצמה, הרי כשמגיעה הגאולה, אז כתוב על תחלת מרדכי. זאת אומרת, על בגדים כתוב, נכון, שהגאולה, הרי הגאולה של אז, כן היום, זאת אומרת, על פורים, הדברים האלה הם, יש, זאת אומרת, שתדעו, זאת אומרת, לגבי השעטנז, אנחנו לוקחים את זה, יש מעבדות. אם מישהו ישיג את הבד, אנחנו ניקח את זה למעבדה, יש פה בבני ברק, שיש מעבדות לבדיקת שעטנז, הם מומחים לזה, הם יודעים מה מעורבה ולא, כי כמובן השעטנז, זאת אומרת שזה מעורב, נגיד צמר ופשטים ביחד, פשטן זה שעטנז,
שתדעו, מי שרוצה להבין מה זה הפשטן, זה הבד של הטלי. או צמר, זאת אומרת, אם היא צמר, ואז החלק מהפשטן זה גם הטליתות. זה אחד הדברים שהטעו אותם פה, את התלמידי ישיבה, וזה בסדר שהם לובשים את מה שהם לובשים, אנחנו חלילה לא עכשיו נתחיל להפוך לכולם את הביגוד, אבל מבחינת אני מדבר על קודם כל על הנשים, כי וגם על אנשים, אבל נשים בעיקר כדאי שיחדו את עצמם, והייחוד העצמי הזה הוא לא להיות שונה, אלא שכולם יצטרפו אליך. כי העניין הוא שאנחנו היום נמצאים בנקודת זמן שבו אין לך הרבה זמן, אבל מה שתקבל עליך או תקבלי עלייך ותעשי בפועל, את משנה עולמות. נכון. מותר, כן. העיקר, אבל תדעו, אני אסביר לכם למה. זה אולי מותר כי זה לא הבגד, אבל עדיף לא ללבוש צמר על פשטן. אני אסביר לכם למה. מה שמדובר בתכלס פה זה על תדרים. התדר, כל דבר שסביבנו, וזה הרצאה, זה סיור בפני עצמו, עשינו אותו בזמנו, אבל אני רק אגע ככה בכותרת כשאלה. הקטע הוא ככה, בקטע של השוטרים זה בצורה מכוונת הפכו לשחור, כי השוטרים זה משטרה בינלאומית, הרי אחד מהאג'נדה 2030 זה משטר אחד בכל העולם. זאת אומרת, אז המשטר, אז תשימו לב, שכל השוטרים בעולם החליפו לשחור. זאת אומרת, זה כבר לתת לך בתודעה שכולם עכשיו שחור זה צבע של השטן, זה ברור. אז לכן הלבישו אותם בשחור, וגם הם לא נרחיב על זה כרגע כי זה פחות מעניין, אבל זה גם המכוניות שלהם שחורות, ואתה כאילו להיות כחלק מהשטן עצמו, לכן זה שחור. עכשיו תראו, יש שחור מבריק ויש שחור שהם משתמשים בו. אני אישית לא עכשיו מבקר את הרבנים שילבשו מה שהם רוצים, אני בעד לבן, כאילו הפוך, מה אני אעשה? תמיד תלך נגד הזרם, לא בגלל זה, כי אני אומר, למה לבן? כי עם ישראל, הם לובשים לבן, חלק מהם, המקובלים בשבתות בטוח לבן, אין אצלהם, לא נכנס משהו שהוא מלבד לבן. הנעליים לבנות, החגורה לבנה, הכובע לבן, לבן. תהיה כמו מלאך. עכשיו, אז לבן זה הצבע האמיתי. זה גם הרבה יותר מרשים משחור, תסתכלו ותראו את הלבן, שמישהו נכנס לבן, כאילו מכובד, אז זה נראה הרבה יותר רציני מהשחור. אבל טוב, בואו, זה לא הקטע עכשיו, מה... כן, זה הם עשו את ה... כל ההטיות שעשו לנו זה בהמלצת צדיק למד. אז עכשיו רק שתדעו, שנדע כולנו מבחינה רעיונית, כשאת לובשת בגד פשטן, את מוגנת לפחות מהקרינות, את גם מוגנת רוחנית. אז כדאי שתקחו את זה לתשומת לבכם. במיוחד נשים וגם גברים. עדיף למצוא חולצות פשטן, מכיוון שלא קשה להשיג אותן בחנויות, אז אני הייתי מפתח או מוצא שיטה שלמצוא תופרים, להשיג את הבדים ולתפור לעצמנו את החולצות שלנו. גם החולצות האלה שאנחנו לובשים, הצברונים האלה, הם גם שייכים לגויים. אנחנו צריכים להיפטר מהם ולעשות את הצברון כמו שמי שזוכר איך שנראה. הצברונים צריכים להיות מעוגלים כאלה. אין לי פה תמונה, אבל עדיף שהצברון יהיה כמו שיש לה צד השני, הם מחכים אותנו, צריך להיות עגול וסובב ומקיף ושומר לך על זה, ואם הוא מפשטן אז זה שומר אותך מכל קרינה ומכל כישוף. שתדעו, אנשים לא מבינים בכישופים, אבל אז אני התחלתי להגיד קודם על השעטנה שזה תדרים גם נגד חרדות. כן, כי מה זה חרדה? חרדה זה סוג של בדרך כלל מי נכנס לחרדות? זה אנשים שהם נמצאים בתקשורת כל היום. זאת אומרת, תקשורת זה לא רק
חדשות. תקשורת זה גם וואטסאפ של הקבוצות שאת נמצאת בהן. זה תקשורת. במיוחד שזה שייך, מבינה שהוואטסאפ שייכת לסונא הכי גדול של עם ישראל. ואותו דבר הפיסטוק, אותו דבר כל הרשתות האלה. אפילו שאומרים שזה יהודי נמצא, צוקרברג וכל השטויות האלה. אז תדעו שזה מי שאתם נמצאים במקום הכי חם, הכי נמוך והכי חם בגיהנום. זאת אומרת, אז לכן, נכון, צווארון סיני. אז אם צמים על הצוואר, בדרך כלל אתם צמים על צעיף או על דבר שאתם שמים על הצוואר, כמו שהיא אמרה שהיא שמה, אז כדאי לשים על זה שמנים אתריים, מסוגים כמו לבונה. למה שמנים אתריים? קודם כל זה עושה ריח נעים יותר מבושם. דבר שני, כי לבושם, אני אגיד לכם מה ההבדל בין, אפרופו שמן, לא סיימתי על השמן של חנוכה, אבל אני רק אגע. השמן הוא גם תדר, והשמן האתרי האמיתי יותר טוב מבושם, כי בושם, למי שלא יודע, הוא מעורבים בו גם חומרים כימיים, ומה שהכי מעצבן שנמצא בו, זה לוקחים את זה מהמקום הכי מסריח אצל החיה, נגיד אצל חזיר או במקומות של העכוז, במקום שהכי הכי הריח שם של הבואש, מוציאים משם מהמקום הכי טמא שיש בחיה, ושמים את זה עם ערבוב של חלקם פסמים כימיים, בשביל שהריח יהיה מופץ חזק. אז ברגע שלקחו את הריח הלא טוב, ושמו עליו איזה ריח שאמור, ואז הריח, אבל מה קורה? כשאישה למשל, שמה בושם שהוא מאוד מאוד נעים, אז היא חושבת, עכשיו לכל אור של אישה ואיש, יש תגובה אחרת של התאים ושל החמצן, והחמצת הזיעה, שמתערבבת בבושם. זאת אומרת, יש בושם, נגיד, גם אחד הדברים שעובדים על אנשים, נגיד, בושם מאוד מפורסם. אז זאת אומרת, הוא יכול להתאים לקבוצה אחת של נשים, ולאחת לא, הוא עושה לה בדיוק ההפך. עכשיו, ובמיוחד שגם אישה, נגיד, שהיא שמה כשהיא אחרי מקלחת, היא שמה בושם, אז הריח הוא בתדר כזה. אבל היא הלכה והיא הזיעה, עשתה הליכה, הוא עשתה זה, אז הבושם הזה מקבל בדיוק את ההפך. זאת אומרת, היא מתחילה להפריש ריח שהוא רע לה ורע לסביבה. וזה קורה הרבה, וזה כדאי שתדעו את זה. בושם מותר לאישה לשים אך ורק לבעלה. לבעלה שתשים את הבגדים הכי סקסיים בעולם, הכי יפים בעולם, הכי צבעוניים בעולם, רק כשהם בבית ואף אחד לא רואה. שמה שיעשו מה שהם רוצים. תשים בושם, תשים. זה הלכה. בבית, בין איש לאישה, כשהחלונות סגורים והבילונות סגורים, תעשי מה שעולה על דעתך בלבוש. אין בזה הגבלה. ובטח בושם שיעשה נעים לבעלך. או, זה הכל. עכשיו, בושם, לצאת לרחוב עם בושם, זה מחטיא את הרבים ונענשים על זה. ואם אישה יוצאת למקום עבודה, ואם עריכה נכנסה למעלית, או עלתה בחדר מדרגות, או נכנסה באיזשהו מקום, והיו גברים שעריכו אותה, ועיררו בה, אפילו שלא ראו אותה, עיררו רק בשובל ריח שהיא שירה, היא ניזוקה גם בעין הרע, וגם בגניבת השפע שהיה מיועד לבעלה. יחתיה את בעלה. היום הכל הפוך, אני אומר לגרמאו, הכל הפוך היום, היום, אל תיקח את היום, היום לא מעניין. היום, מה שעושים היום זה סדום ועמורה, אנחנו נמצאים בשער ה-50 של התומה הכי גדולה שהייתה אי פעם בעולם, ולכן כדאי מאוד שנהפוך את ה-50 שערי תומה ל-50 שערי קדושה. זה יותר גרוע משתן, זה מה שאמרתי. פלאפל מוגן. אז זה יותר גרוע משתן. אמרנו, זה המקור שממנו יוצא הצועה וגם השתן, אצל חיות מסוימות, ומשם שמים את הבשמים.
זה לא נעים לדבר על זה, אבל זה שתדעו כשאתם שמים את הבושם, תדעו ממה הוא מורכב. לכן, המקור של הרעיון שאתם רוצים לשנות תדר נגד כישופים, נגד עין הרע, וגם זה לא יוצא החוצה, כי את מריחה את זה, את שמה לבונה, או בשמנים היתרים, יש ריחות מדהימים של שמן, שמן וניל, שמן וניל, כל מיני כאלה. זאת אומרת שאתם, השמן האתרי הוא קודם כל חומר עם תדר שדוחה הרבה תדרים שאתם לא יודעים שלוקחים, מפעילים נגדכם. אז אם את כבר שמה צעיף או כל מעטה אחר, וגם, ואת שמה עליו כמה טיפות של שמנים אתריים, זאת אומרת, אז את גם יכולה לקחת ולעשות ככה ולנשום את זה, את מגינה על עצמך. זה רק אם אכלו את החיות שהן לא כשרות. כהלכה והשחיטה לא הייתה כשרה, אז הריח הוא חלק מהצעקה של אותה נשמה, של אותה נפש, שתמונה בחיה שלו חולצה, ולכן הריח לא טוב לאוכלי הבשר הלא בדיוק כשר. עכשיו, דאודורנט בכלל אסור לשים, אני אסביר לכם למה. מה שאתם קונים בחנויות הוא מפוצץ באלומיניום, נכנס לכם, הרי הנקבים שמפרשים את הזיעה, זה נקבים גדולים באופן יחסי, ואז הנקבים האלה, הם, כמו שהם פולטים את הזיעה, הם גם מכניסים, עכשיו, הם מכניסים לגוף אלומיניום, אחד זה מסרטן, שתיים זה יוצר מהמון בעיות פנימיות וגם בעיות אור, שאנשים בכלל לא מודעות, כי הם קונים את מה שמוכרים להם. אז קודם כל, יש דאודורנט טבעי, שכבר חכמנו, זיכרונם לברכה, לימדו אותנו איך לעשות ומה לעשות. חלק מהדברים שעושים ריח לא טוב גם בזיעה, זה סוגיית תבלין והאוכל שאנחנו אוכלים. אם אישה עכשיו או איש יאכלו את המאכלים, נגיד כמו שאוכלים התימנים, או נגיד אפילו או העדות החריפים, זה יוצא בזיעה, נגיד כמו אמבה, כמו כל מיני מאכלים שאתם יודעים, סחוג למיניהם וכל אלה. וכל הדברים האלה נפלטים בריח של הזיעה. אז או שנמנעים מלאכול אותם בזמן זה, או שיודעים מה מנטרל את הריח של האוכל. יש אוכל שמנטרל את אותו סוג של אוכל שאתם אולי אוהבים, אבל תדעו שהוא פוגע בריח. אז, וזה, יש רשימות שלמות, ודווקא זה נמצא במאמרי חז"ל, מה מונע זיעה. אם תרצו, בעזרת השם, אחד הדברים שרציתי, שבעזרת השם תבוא הגאולה גם, או על הדרך הזה, אחד הדברים שרציתי לעשות באותו אפיק שידור, בעצם ללמד את כל מה שלא מלמדים אותנו. ואחד מהם זה הדברים האלה של הבשמים ושל איך עושים בשמים, או במה משתמשים, על פי אבות, הכל על פי אבות החז"ל. חמנו יש בספרות, יש דברים, בספרות החכמה של חז"ל, כתוב לך מה עושה מה ומה מונע מה וכל הדברים האלה. גם החילבה בדיוק, החילבה עושה ריח. זאת אומרת, יכול להיות שלחילבה יש דברים שהם טובים לאיברים אחרים בגוף, אבל היא עושה ריח רע, כי גם יש פה פליטה של אותם דברים שהחילבה הוציאה. זאת אומרת, גם באלבה, גם באבה, גם בחילבה וגם בעוד מאכלים. זאת אומרת, אבל יש משהו שאתם אוכלים במקביל, והוא מנטרל את זה. אבל צריך לדעת מתי להשתמש, איך להשתמש, וכל אלה, כי זה יוצא לא רק בנקבים של הזיעה, זה גם יוצא בנקבים, גם בשתן וגם בצד השני. זאת אומרת, והריחות הם לא, זאת אומרת, אבל לריח יש משמעות מאוד מאוד רצינית, אני אסביר לכם למה. כי אמרנו שהמשיח, או בכלל הנשמה, בואו נדבר על הנשמה, שאמרנו שאנחנו בעולם השמונה, אותיות הנשמה, אז אז נכון, אז תכף, זה עוד נושאים, יש פה הרבה נושאים לדבר עליהם, אבל בואו ניגע בעניין הזה של ה, היא פתאום דיברה על השום והוציא אותי מה, ממה שתחלתי להגיד, אבל העניין הוא ש, קודם כל תראו, אני רוצה רגע לחזור, אמרנו על הריח שקשור לנשמה. הדבר שהנשמה, כאילו, זה האוכל שלה, אז אמרנו, סעודה רביעית, שזה לעצם הלוז, שהיא תחזיק את הנשמה,
היא בסיס לנשמה, זה אוכל שפיזי, כל השאר זה ריח. עכשיו תראו, מה זה ריח? הנשמה נהנית, הרי כשאתה עכשיו נושם, מה אתה עושה שאתה פועל? נושם זה מבחינת פעילות הנשמה. כשאתה או את נושמים, אז אתה לוקח, נגיד, צמחים שהם צמחי הבוסם, מה שנקרא, נגיד, תיקח ננה, יש המון סוגים של ננה, לא אחת, המנטה, המון המון סוגים, אתם לא יודעים כמה סוגים יש. כל אחד יש לו ארומה אחרת והשפעה אחרת, וגם בתוצאה, נגיד שמי שמשתמש בזה לריפוי טבעי, אז גם כן בתוך המנטה הזאת לסוגיה, יש המון סוגים וכל אחד מתאים למשהו אחר. אבל בואו רגע נגיד, אני לקחתי את זה רק כדוגמה, שאם את לוקחת או לוקח, ואתה קודם כל תמיד צריך לברך, כי פה הנשמה מתברכת, אז מה אתה עושה? אם אתה לקחת, נגיד, ננה, שזה סוג, או לוקח, יש ריחן, יש כל מיני ריחות טובים שיש בצמח, אז יש לך שני סוגים שאתה מריח, אחד שזה נקרא, אם אתה לא יודע מה זה, אתה מברך ברוך אתה השם בורא מיני בסמים, שאתה לא יודע אם זה עץ, כי יש עלים שנמצאים, שחותכים אותם בשלב הגדילה הראשוני שלהם, אז הם נראים כמו צמח רגיל, אבל הם לא יודעים שהוא יכול להפוך לעץ. ואז יש לנו ככה, צריך לקטלג אותם, וזה לא עכשיו הזמן, אבל יש בורא מיני בסמים, זאת אומרת, או אמרנו שזה שאתה לא יודע מה, או שיש לך בורא איסווי בסמים, זאת אומרת שזה סוג של עשב, ויש עצי בסמים, זאת אומרת, בורא עצי בסמים. עכשיו, הכל ברכה היא בנפרד. עכשיו, פה מי מברכת? הנשמה. מי נהנה? הנשמה. כשאת מריחה ריח טוב, הנשמה מריחה. עכשיו, ואם שם שם נכנסים למקום שהריח מחניק או ישנו בו, או דברים כאלה, אז הנשמה שהיא זכה ותאורה לא יכולה להתחבר לזה, אז היא ישר מוציאה את עצמה. היא לא, זאת אומרת שהנשמה יש לה איזה חושים משלה, שהם תבועים בתוך הריח עצמו, שזה גם שאז אתם זוכרים שדיברתי על המטוש, שאמרתי לא להעיז להתקרב למטושים האלה, שהם שם איזה פתח הנשמה, הם נכנסו בדיוק, נמצאת פה פתח הנשמה, והם מכניסים בדיוק את הרעל שלהם לפתח הנשמה. זאת אומרת, לכן היה אסור לגוע במטושים, עשינו על זה המון שיעורים בזמנו, הזהרנו, וגם היום לא לגוע, זאת אומרת, להריח רק דברים טובים. ריח טוב זה בכלל, ריח טוב שיהיה בבית, לא ריחות כימיים. תשתמשו בשמנים אתריים. יש, זה מצוי, אפשר לקנות אותם, אפשר גם לייצר לבד, אפשר, המון דברים שאפשר לעשות לבד, רק שהשכיחו אותם מאיתנו בשביל להפוך אותנו למתועסים, אבל כדאי מאוד שנחזור למקורות. ויש, אני חושב שאפילו פה בשידור, יש אנשים או נשים שיודעות את ה... אני חושב שמורן יודעת לעשות את החלק מהבשמים האלה והשמנים האלה, ומה היכולת שלהם וההשפעה שלהם על בני אדם. אז החוכמה היא ככה, תראו, זה שעכשיו אני נותן ידע, אז כמובן זה צריך לעזור לכולנו, אבל צריך לעשות משהו עם הידע הזה שנוכל לעשות במסגרות פרטיות שלנו, עם אנשים שיודעים לעשות ולהקים עם זה בעצם את הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה בתוך הטבע. הצד שלהם הוא שתמיד תהיו בפרמות, שמרמות, כל הסופרים, הכל שמות של כישוף, וכל העניין הזה של הסופר פארם, איכשהו בנוי, זה לקבוש את האישה ולצרוך את המוצרים שהם נגדנו. זאת אומרת, כי אישה היא ליופי, אבל היופי שהם מוכרים לך היום, זה יופי מסוכן. זאת אומרת, האיפור מסוכן, המשחות שהם מוכרים מסוכנים. הם לא בנויים באמת בשביל לעשות לכם טוב, אלא יש בהם המון המון סוגים של חומרים שפוגעים בנו. נכון. זה לא עניין של תזונה נקייה, אני אסביר לכם משהו שתבינו. כל גוף פולט ריחות אחרים. כי זה גם, נגיד, בן אדם שהוא שחום אור, בן אדם שבא מאירופה, או בן אדם ג'ינג'י, או כל זה, יש לו מה שנקרא ריאקציה אחרת, או תגובה למזון שהוא אוכל, וזה לא יוצא באותו דבר. לכן קשה לעשות הכללות לפי
כל בני סוגי בני אדם, לכל, כמו שאמרתי, עם הבשמים, גם בושם שאתה משתמש ומשתמשת, זה מתאים לסוג האור בעין, וזה בעצם לפי זה האינדיקציה נקבעת, ולא לפי שאר הדברים. שאנחנו חושבים שאכלת עכשיו חיל, אז בסדר, אז יצא לך. נכון שזה ישפיע אצל הרוב, אבל כל אחד יוצא את זה בריח שונה. אבל חכו רגע, אני רוצה רגע, נתתי פה דברים שהם ברקע, מעניינים וחשובים, אבל הם לא הגיעו מטרת השיעור, זה ככה עבר בדרך. אבל זה אולי גם היופי של השיעורים האלה, שאנחנו מדברים על הרבה נושאים, ואז בתוך זה אתה לומד הרבה דברים, כי כל אחד ימצא פה את מה שהוא רוצה למצוא, או רוצה למצוא ומזה ללמוד ולהבין איך זה עובד. רק רגע, עוד פעם הם תוקעים פה את התגובות, אני רואה. טוב. אז... כן, אחד הבעיות של הפירות והירקות שהם מרוססים, והריסוס לא יוצא מהפרי. זאת אומרת, הוא לא יוצא מהפרי, ואז יש לנו בעיה נוספת. כשהוא לא יוצא, אתה למשל, אתה חייב לחתוך את הקליפה, יש דברים שגם חודרים לתוך הפרי עצמו. למשל, כל הפרסקים הצבעוניים היפים האלה שאתם קונים, זה הכל מלאכת ריסוס. לא רק ריסוס של נגד מזיקים, אלא ריסוס שעושה להם צבע. זאת אומרת, הפרסקים האלה האדומים פתאום, או שפתאום אתם רואים איזה רקע ורוד וצהוב, תדעו שכל העסק הזה נוצר מריסוס של צבע, זאת אומרת, הוא פוגע בפיגמנטציה, במה שנקרא נקודות הצבע של זה, הם... הנה, מורן, מה שהיא כותבת, היא מומחית לדברים האלה, שזה אני יודע שזה העבודה שלה וכדאי להתייעץ איתה. והיא, זאת אומרת, אז כדאי אולי באמת שנעשה, אנחנו בעזרת השם, שנקים את האולפן, אנחנו נעשה שיעורים כאלה מיוחדים, ממש בקרוב בעזרת השם, שהשם יברך אותנו שנצליח. ואז נוכל להזמין את האנשים שכל אחד שידבר על המומחיות שלו. יש לי אנשים, למשל, שיש לנו חבר טוב, שיודע, זאת אומרת, הוא מייצר בחול או בארץ, תה מסוים, סוג של שתייה של חליטה שהוא מרפא סרטן בוודאות. זאת אומרת, אז תדעו שיש דברים שאנחנו לא מודעים להם והם גם הם מרפאים, מרפא הבושם זה נקרא. עכשיו כן, עכשיו אחד הדברים כמו שהיא כתבה, רק שתדעו, כל הקרמים האלה שאנחנו קונים, אולי הם זולים יחסית, אבל תדעו שזה הרי שומן, אבל מה זה, ממה עשוי סבון, עשוי משומן או שמן, ויש כל מיני סוגי שומן. עכשיו, אחד הדברים שהאור שלנו, אנשים חושבים שהם שמים עכשיו קרם לחוט, מה שנקרא, והם קוראים לזה מגביר את הלחוט, אבל זה ממש לא נכון. הוא סותם את הנקבוביות, כי אנחנו, כשאנחנו רואים בברכת אשר יצר, שברוך השם אשר עשה אותנו חלולים, חלולים, נקבים, נקבים, זאת אומרת, הנקבים נמצאים, האור שלנו, שתבינו, אנחנו רואים כאילו שכבה אחת של אור, אבל האור, אתה לא רואה את זה, אבל הוא עשוי ממיליוני נקודות, אין סוף של נקודות. עכשיו, הנקודות האלה בעצם זה כמו מסננת, זה נושם. עכשיו, אם את מורחת פה עכשיו, אפילו על פנים, נגיד אישה מורחת איפור שהוא כבד, אז מה היא עושה? היא סותמת לה את הנקבוביות של האור, וזה יתנקם בעתיד. ייצור לה אור אחר, כאילו. עכשיו, אותו דבר במריחה של הקרמים, אתם הולכים לשיעורים של משרד המחלות. משרד המחלות הוא נוצר שהוא יעשה מחלות, וייצר כמה שיותר אנשים פגועים שמשתמשים בהם. אז שתדעו שהקרמים האלה, וכל מה שקשור לרישיונות שלהם, הם לא טובים לכם, כדאי לעבור לעולם הטבעי, לעולם של מוצרים שעושים לבד, כמו שמורן ממליצה פה, הולכים לחקלאים. עכשיו, אתה יכול להזמין מחקלאי לפעמים תוצרת שאתה מבקש ממנו שלא ירסס אותה. אם אתם לא יודעים, למשל, היום כל הרשתות, הם מסכמים עם החקלאי שהם קונים ממנו את כל התוצרת שהשדה שלו ייצר, ואז הם עושים איזה שנה מראש, או שנתיים מראש, וקונים ממנו תוצרת עתידית. עכשיו, אותו דבר, אתה יכול לבוא לחקלאי ולהגיד לו, תשמע, אני רוצה שתגדל לי, נגיד מוצר כזה או כזה, בלי ריסוס בכלל. זאת
אומרת, ואז אתה יכול לקבל את המוצר שהוא לא מרוסס, אבל יש בעיה אחרת במוצרים. אז עכשיו, אז רק שתדעו, אבל יש בעיה אחרת חוץ מהריסוס, זה במה ישקו את הפרי, או במה ישקו את העציצים. זאת אומרת, המים חייבים להיות לא מים, מה שהם קוראים להם, מי מחזור, אותם מים תעשייתיים, שהם לא ראויים לשתייה, אז בטח שגם הפרי לא ראוי לשתות אותם. אבל אחד מהצרות שעשה לנו פה כל הממשל הארור הזה, שאנחנו חייבים לאכול פירות וירקות, שמלבד זה שהם מרוססים, הם מושקים במי ביוב, שמעורבים בהם תרופות פסיכיאטריות במכוון. אני, תראו, אחד הדברים שבשביל להפוך לעולם נקי יותר וטבעי יותר, שזה נגד האג'נדה שלהם, כי הם רוצים רק אנשים כאלה של העיר 15 דקות. הם לא רוצים שתזוזו לטבע, הם רוצים להכחיד את הטבע. אתם רואים, התחילו לפרוס גדרות סביב הים. הים עוד מעט, אתם רואים אותו היום, עוד מעט לא תוכלו להיכנס אליו. הוא כבר יהיה בחסות אותם. זה, הפגיעה בטבע זה גם... גם היום הרבה מקומות נסגרו, גם מקומות קדושים פתאום הפכו לבעלות של איזה, איזה קבר של צדיק, שכל אחד יכול לבוא מתי שהוא רוצה. אפילו קבר דוד או כל מקום הפך להיות תחת השליטה של האילומינצים. זאת אומרת, אבל אתם לא מבינים שזה כל המקורות המים, נגיד אם היו מעיינות, אתה לא יכול להתקרב אליהם, או שהם מורלים, או שהם נשמרים, או שהם נסגרים, כי הם סוגרים אותם באבנים. עכשיו, אלו דברים שאתם חייבים להבין שלנו כאזרחים או כבני ישראל, יש לנו את היכולת לשנות את זה. כי המיעוט, מי ששולט בנו זה מיעוט, גם אם תיקחו לפי התהליך של ימין ושמאל. אז זאת אומרת, השמאל והימין בארץ ישראל הומצא על ידי האילומינצים בשביל שיוכלו לשלוט בנו, הפרד ומשול. עכשיו, מה שקורה בפועל, אם אתם לא שמתם לב, הרוב העם הוא תמיד ימני. זאת אומרת, כי מה זה ימני? אחד שלא רוצה ערבים בישראל, אחד שרוצה שיהיו פה רק, בוא נגיד, שכל האדמה הזאת תהיה של כולנו, ולא יהיו פה מסגדים, ולא יהיו פה את כל התרבות של העבודה זרה שנעשית פה של כל הנצרות, ושארץ ישראל תהיה מוגנת מכל אלה, ושזה נקרא ימני. ולחדד את המסורת ואת מה שזה, כי כשאתה מגדיר ימני, אז תמיד אתה אומר זה כיפות כאלה או אחרות, או החרדים תמיד יהיו בצד הימין. זאת אומרת, כל מי שקשור לבורא עולם, בתפיסת עולם שלו, אז הוא תמיד עיקרי ימני, והוא הרוב במדינה הזאת. אז מה עשו לך בשביל לשנות את הרוב? יש מיעוט שהוא נקרא מיעוט רדיקלי, מיעוט קיצוני, שמאלה. זאת אומרת, אבל הוא משום מה הצליח להשתלט על כל מוקדי הכוח במנידה הזאת. זאת אומרת, וגם אלה שהם הכניסו, אמרו לך, תשמע, יש ימינה שעושה תמיד את הפעולה הכי שמאלנית שקיימת. זאת אומרת, הנה הביוב בתקופה שלו, המלחמות הכי קשות, מחירת השטחים, החזרת שטחים, הכל, זה לא החזרת, כי לא, הם לא נתנו אותם, שיש לו פה חשבון עם בורא עולם. זאת אומרת, מי שלא הבין את התמונה הכוללת שאני אומר את זה, אז אני רק רוצה רק שתבינו, שבאמת אין ימין ושמאל. הרי האילומינצים הם למעלה, הם רק ישחקו הנערים לפנינו, אמרו לך שיש ימין ויש שמאל, אתה מזדהה עם אלה ותשנא את אלה, אלה ישנאו אותך, ואף פעם לא תהיה פה גאולה. אז זאת אומרת, אתם צריכים להבין שאנחנו מתפללים בראש שנה, בכיפור, בסוכות, בכל הזה, אומרים שתעבור ממשלת זדון מן הארץ. זאת אומרת, הדברים צריכים להיות כפשוטם של דברים, כדברים פשוטים. הממשלת זדון זה הממשלה שעכשיו שולטת בך. זאת אומרת, היא בפועל זה אותם ביוב עם כל היצורים האלה של ידם, משטרה, שרי משטרה, שרי ממסד וכל אלה, אבל מלאם מלכת בריטניה, כמו שאתם רואים, הבידה הזה וכל היצורים האלה, הם פה כביכול השולטים. עכשיו, והם נקראים עשיו או ישמעאל מבחינת התורה. והזמן שלהם קצוב והגיע בעזרת השם לסופו. ולכן אנחנו צריכים לעשות כמה פעולות, כי כל מה שסובב אותנו, תדעו, אמרתי את זה בתחילת השידור, כל תחילת השידור, וכל מה שאני מדבר, עם ישראל הוא נקרא עברי. עברי לא מעניין אותך,
לא הג'ינסים של ליווייס, ולא החוטיני של מרי פופינס, ולא מעניין אותך ספרי צמרת, ולא מעניין אותך כדורגל וכל השטויות שרוב האנשים נמצאים בהם. פשוט לא מעניין אותך. כי הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, תתרחק ממני יום, תעזבני יום, אני אעזוב אותך יומיים. על כל מרחק שהלכת, הלכת בשבת לכדורגל, התרחקתי ממך שתי שבתות. יעברו עוד כמה שבתות כאלה, אתה רחוק מהשם, מרחק, וכל פעם אתם מתרחקים אחד מהשני. בשביל לחזור, תתחיל לחזור, תתחילי לחזור. כל הדברים ש... תגיד, תשמע, עם ישראל זכאי. הוא לא ידע, הוא לא ממש ידע. יטעו אותו, עשו לו את כל הספקולציות וכל הדברים בשביל להיות איפשהו היום. ולכן, תדעו, שהקדוש ברוך הוא יודע את מה שאני אומר. והוא יודע שהעם הזה בשגגה. אנחנו אומרים את זה ביום הכיפורים, כי לכל העם בשגגה. עם ישראל במקור שלו, עם ישראל האמיתי, הוא יותר טוב מטוב. יותר טוב מטוב. הוא לא... זאת אומרת שעם ישראל הוא בתוך האמת שלו ובעוצמות שלו. קודם כל, אף אחד לא יכול עליו. דבר שני, הוא כל כך טהור וזך שהוא באמת יכול למלוך על כל העולם. כי ברגע שהוא הופך להיות נטול אינטרסים והוא לובש מלכות, כתוב על אסתר, אסתר זאת הנשמה, ותלבש אסתר מלכות. ברגע שהנשמה לובשת מלכות, תדעו שמלך רואה את טובת נתיניו ואת טובת המלכות. אבל טובת נתיניו, במיוחד אם אתה עם ישראל, שפה אתה שומר על המלכות שהיא בעצם מלכות הבורא, ודרכה אתה יורד לעולמות היותר פחותים ונמוכים, ודרכה אתה שולט בכל העולם, וכל העולם מודה לך ולך שאתה שולט בו. ופה צריכים להבין, זה הוויכוח המהותי בין שיטת המלכות לאדום, ישמעאל וישראל. זאת אומרת, ישראל הוא הראש של האל, והוא המנצח. עכשיו תראו, בואו, אני רוצה רגע לחזור למשהו שעצרתי קודם. אני שוב מדגיש, השמן, השמן שאיתו, בעזרת השם תדליקו את הנרות. זה יהיה שמן תוצרת ישראל בלבד. והשמן הכי איכותי שתוכלו להשיג. יעלה לכם עוד 10 שקלים, עוד 15, זה כל ההבדל. שווה לכם כולה, בכל החג אתה צריך בקבוק או שניים. תלוי גודל הכוס. אם תיעדר, יעדרו איתך. ב-A. אם תחסיר, אז יחסירו איתך. זה הכל הולך לפי היכולת שלך, כמובן מידת ההידור. כי דווקא בחנוכה הזה, דווקא בחג הזה, ביום הזה, בימים האלה, כמה שתיעדר ב-A. בהידור המצווה, ופה אתה בעצם נותן כוחות לנשמה. התחלתי להגיד מה נותן כוח לנשמה, אז השמן, עכשיו איזה שמן לעם ישראל נותן, שהוא נקרא, הרי למה הקד הספיק לשמונה ימים? זאת אומרת, כתוב על יעקב אבינו, שהוא לפני שהוא נלחם עם עשיו, אז הוא חוזר, עם שרו של עשיו, הוא חוזר להביא פחים קטנים. הפחים הקטנים האלה זה בצד של הסוד, בעצם, אם השמן אמרנו שזה אותיות הנשמה, אז מה יש בפח? נשמות, כי השמן זה מלא נשמות, וזה ניצוצות של נשמות שהוא הולך להביא, והנשמות האלה שהוא הלך להביא לידיעתכם, זה אנחנו, זה אתם, זה אני. את אלה הנשמות הלך יעקב להביא. ואיך שהוא מביא את הנשמות האלה להציל אותם, אז נתקל בו שרו של עשיו, ונלחם איתו כל הלילה, ויאבק איש עמו. איפה הפחים האלה בינתיים? המאבק הוא על הפחים הקטנים. המאבק הוא על הנשמות האלו, אשר, תאספו פה ואומר לכם, מה יקרה אתכם באחרית הימים? זאת אומרת, אנחנו נמצאים בתקופה שנקראת אחרית הימים. ואם אתם לא מבינים את זה ולא רואים את זה, זה כאב כל כך עצום לכם ולכל מי שרואה את האמת ולא יכול לעשות כלום. אבל יש לך תמיד הכוח, הכוח העצום שנמצא בתוכנו, זה אותו פח שצריך לעלות משבעה לשמונה.
הפח הקטן, 8 ימים שמנו נתן. אליהו הנביא משתמש גם בפחים האלה. כשהוא בא לאישה שמה השונמית, הוא מותן לה, מה יש לך בבית? אמר לו, פחים, פח. אמר לו, איך היא תביא שמן? אלא טיפת שמן, מהשמן הוא פותח את הפח והשמן לא קלה. היא ממלאת, לכי תשאי לי מכל השכינות שלך, מכל השכינות שלך תשאי איתו. היא ממלאה שמן. עכשיו, השמן שהוא נתן לה, זה שמן שהשאיר אותה, כי היא הייתה ענייה כל כך, אבל למה השמן הזה? כי השמן זה לא סגולות, בדיוק כמו שזה, אתה קונה שמן, טיפת שמן, מספיקה לך לשבוע במקום לשעה. זאת אומרת, אתם יודעים, אני מציע לכם, אז תבינו רגע מה העניין של השמן. אני רק אעצור לענות לה. השמן, אם אתם כבר הולכים למושב אחיה או למשק אחיה, אתם יכולים להזמין גם לכם הביתה, כי כדאי שתשתמשו בשמן הזה לטיגון, לבישול, לרוב, לסלטים, רק בשמן זית של ארץ ישראל, תקפידו. יש בו סגולות עצומות, גם לריפוי, תדעו, אתם עורכים שמן זית לסוגים מסוימים של, אפילו שיש לו ארומה וריח חריף, הוא סגולה למרפא להמון בעיות אור, ולהמון בעיות שאנחנו לא מודעים להם, ואנחנו נלמד על זה. אז תמיד תקנו שמן של ארץ ישראל. אפילו מאנשים שמייצרים אותם ללכת לבית הבד, לקנות ישירות, כדאי לכם מאוד. זה עושה פלאות לנשמה. עכשיו, התחלתי להגיד על הפחים הקטנים, שנבין רגע את ה... שתדעו מה שאני אומר פה עכשיו, זה הרבה סודות עצומים שבתוך השמן, וקיבלתי רשות להגיד אותם, לא תקראו על זה בספרים ולא תשמעו בזה בשום מקום. וכדאי מאוד שתשתמשו בידע הזה, במיוחד לנרות חנוכה. אתם תדליקו השנה, בעזרת השם, עם השמן הכי טוב שתוכלו למצוא. ותדליקו נר אחרי נר, ותסתכלו על הנר לפחות 20 עד 30 דקות אחרי שאתם מדליקים. עצם ההבטה וההערכה להריח, הערכה גם בעין, של אותו שמן שנמצא בכוסית או בחנוכיה עצמה. ואתם מסתכלים על זה, תדעו, אתם מקבלים, הנשמה מקבלת כאילו דלק לנשמה. עכשיו, העניין הזה של הנשמה בשמונה, כאילו, למה זה אמרנו זה מעל הטבע? מעל הטבע, זה, אנחנו נמצאים בתקופה שעכשיו אנחנו מדיוק קוראים ותמיד נקרא על יוסף הצדיק. יוסף בעצם, שבשבילו כל הזעם הגדול הזה, הגלות הנוראה הזאת, על אותה מחירה. אז תגידו, זה כבר היה לפני אלפי שנים. למה עדיין החשבון לא תם? למה עדיין נותרה אותה גלות על ידי אותו אבון של מחירת יוסף? אז קודם כל שתדעו, יוסף, מי זה יוסף בכלל? ומה זה יוסף? אומרת, הוא קוראת לו ככה, יוסף לי השם עוד בן אחר. זאת אומרת, יוסף זה תוספת. התוספת זה מעל השבע. שבע זה טבע, תזכרו, מחליפים את השם וזה. יוסף, יוסיף לי השם בן אחר. זה תוספת. התוספת היא מעל הטבע, היא הייתה הכרה. קיבלה את השבע, זה אומר שהוא עד עכשיו היה טבע, אבל עכשיו הוא יביא את מה שמעל הטבע. ולכן הוא נקרא, הוא כבר התוספת. ולכן גם כל הסיפור שלו, הוא בעצם של גילוי, שבעצם יוסף מגלה את כוחו עצמו ואת כוח האלוקות הסובב אותו מתוך לימוד עצמי. זאת אומרת, הוא בפשט של הסיפור, יושב כתוב יוסף שאותו קודם כל האבא אוהב יותר מכל אחד. גם אותנו, עם ישראל, האבא הרוחני של כל העולם, אוהב יותר מכל אחד. זאת אומרת, אנחנו נאהבים על ידי הבורא, ולא בגלל שאנחנו כל כך טובים, אלא שאנחנו הכי פחות גרועים, אבל נמצאים בשלב האהבה. והסיפורים של אברהם, שהוא בעצם אב כל העולם, אז הוא גם אבא של ישמעאל, ואבא של עשיו, או הסבא שלו. זאת אומרת, אז כולם בניו. תגידי, אז כולם בניו של בורא עולם, וכולם בניו של אברהם, בתכלס, כי מאברהם יצא כל העולם. אבל מה יש פה? מה שיש פה, זה בעצם שיש לנו את יוסף. ויוסף, הוא
אפילו בין 12 אחים שהם כולם אהובי אביהם, אבל הוא מועדף על כולם. עכשיו, מה קורה פה בסיפור של יוסף? יוסף בעצם מסמל בסופו של דבר את החיפוש והמיצוי הפנימי וגם המציאה האחרונה שהיא הגאולה. שזה גם המשיח, יש שני משיחים שהם בעצם אחד בסופו של דבר, אחד נקרא משיח בן יוסף והשני משיח בן דוד. ושניהם כאילו יד ימין ושמאל של משה רבנו. זאת אומרת, המשיח העיקרי זה בעצם משה, כי הוא בעצם מסכם את הכל. עכשיו, והוא צריך לבוא מעולם המים, כי מן המים אישיתי הוא, ואין מים אלא תורה, וכל אלה דברים שנמצאים ברומו של עולם, אבל זה הכל ההרמוניה שהשם ברא בעולמו. עכשיו שימו לב מה קורה פה. יוסף הצדיק, הוא נקרא יוסף, הוא נמכר, אחים שלו מוכרים אותו. ועבור מה הם מוכרים אותו? הוא נמכר בעבור נעליים. מכרו צדיק בעבור נעליים, ככה כותב, בתהילים. עכשיו, עוד פעם הם שיחקו לי פה בכתוביות האלה, זה כבר, לא יודע מה הולך, אבל לא משנה. אז תראו, קודם כל, מה הקשר? גם יוסף נמצא תמיד בחנוכה, אותה פרשה שהיא נקראת מקץ. ומקץ, מקץ מה? הסתכלו מה כתוב בפרשה, ואני רוצה לקחת אתכם עכשיו למשהו מאוד מעניין, שזה בעצם, למה אמרתי, התאריך הפוטנציאל של הגאולה, הוא בפרשה הזאת שנופלת תמיד ליד נר שמיני, והיא נקראת מקץ. עכשיו, כי אנחנו עכשיו היינו בוישלח, יש לנו בישב, שפה מתחיל הבלגן, ומיד מתחיל מקץ. כי אז, ולמה, עכשיו תראו, יש פה שני דברים שאני רוצה להגיד על הדברים האלה, וכדאי שנהיה בתוכם. לא, עכשיו תדעי, אני אמרתי, ומי שעכשיו יקשיב, אם תרצו לדעת מתי מתחילה הגאולה, מי שיזכה לה, ביום שיקרה משהו בקבר יוסף, תקליטו את השורה הזאת, תשמרו עליה, תפנימו אותה אצלכם בזיכרון. אמרתי את זה בעבר, תפנימו, תזכרו שחיים עיקר אמר את זה, תביאו דברים בשם אומרם, כי אני היחידי שאומר את זה, ואני יודע מה שאני אומר, כי זה מביא גאולה לעולם. ברגע שבאותו מקום שנקרא שכם, ששם זה שער כל הבעיות, ואומר לו אביו, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, יוסף נמצא במקום הזה שנקרא שכם. עכשיו תבינו, אין פה משחקים. ביום שיקרה משהו במקום של יוסף, קודם כל המקום הזה חייב לחזור לעם ישראל. שכם, מי שלא יודע, יש יריחו ויש שכם. זה שיעור בפני עצמו, אני לא אכנס לזה עכשיו, זה שיעור חשוב, אתם תלמדו בו הרבה סודות, אבל אני אגע רק בפתיח. שכם נמצאת אצל אברהם אבינו, נמצאת אצל יצחק, נמצאת אצל יעקב, היא אבן דרך בהרבה, גם יהושע, וגם יש באחד השערים שסובבים את בית המקדש, שער שנקרא שכם, ולא סתם הוא נקרא ככה. אני לא ארחיב כרגע, אבל כשאומר יעקב, אני נתתי לך שכם אחד על אחיך, יש בזה כל כך הרבה סודות, אבל תדעו לכם שמי שמסר את שכם לרשות החרטטונית, זה אותם אישים שבעצם ניסו לעשות את זה גם לאימא של יוסף,
אותו רבין, אותו אוסלו, אותו פרס, אותו ביבי, אותם אנשים. ומי שמסר את שכם בעצם באותו רגע הורידו את אחת מהאבני היסוד של עם ישראל. ולכן כשתחזור שכם בקבר יוסף לשליטתנו המלאה בעזרת השם עוד שנייה, תדעו שהגאולה כאן. כל מה שקורה בעזה, שזאת עיר הפלישתים, הפלסטינים של היום, זה רק הסחת דעת. אבל היא הסחת דעת מסוכנת. ופה כדאי שנדע. אנחנו צריכים להתפלל שעצמותיו, שזה נקרא לא עצמותיו של יוסף, כמו שהיא כתבה קודם, על אי אפשר לצאת ממצרים, מהמצרים, בלי שאתה מביא את ארונו של יוסף. וארונו של יוסף כבול עמוק עמוק בתוך היאור. הוא גם עכשיו כבול, אנחנו רחוקים משם. אנחנו לא יכולים כמעט להגיע ליוסף. ויוסף צריך להיות, המקום שאנחנו צריכים להיות זמין כמו הר ציון, שגם שם עושים לנו הגבלות. זה מקום שצריך להגיע אליו, אתם צריכים להגיע ליוסף, כי יוסף הוא מפתח הגאולה, הוא חלק מהמפתח של הגאולה. וזה כל הסיפור של התורה הזה, הכל הכל הכל, כל הגלויות, כל הצרות בגלל מכירת יוסף. זאת אומרת, יש לו גם אשמה בזה, אבל האשמה שלו שאומרים שהמחלוקת, למה הוא לא סלח, למה הוא לא אמר בפיו, סלחתי שלוש פעמים, מחו לכם, מחו לכם, מחו לכם. למה הוא לא אמר לכם? יכול להיות שהוא אמר, אבל שיש פה בעניין של אותה מכילה, שאנחנו אומרים, מה זה יום הכיפורים, שכמובן זה אותו יום שנותנים ליצר הרע, שניצח אותו, מה שדיברנו בשיעורים אחרים, אבל יום הכיפור מסתיים, יוצא באותו רגע של יוסף. הוא מזכיר את המכירת הנעליים הזאת, המכירה של למה יקרא הנעליים, הוא אומר, כשהוא פוגש הקדוש ברוך הוא המלאך, דבר ראשון עם משה רבנו, אומר לו, של נעליך. לא אמר לו שום דבר אחר, כי המקום הקדוש, כי המקום בו הקדוש, על המקום קדוש. זאת אומרת, אז מה פתאום התורה תבזבזת מילים? מה זה של נעליך מעל רגליך? זאת אומרת, מה הנעליים יש להם פה? אברהם אבינו רואה את שלושת המלאכים שמגיעים, ובאותה תקופה יש עבודה זרה, שגם נמצאת היום, שבו אנשים מנשקים ועובדים לאבק רגליהם. ואתם יכולים לראות את זה היום, זאת אומרת, אבק רגליהם, זאת אומרת, אברהם אבינו בדק אותם, באותו מפגש עם המלאכים, אם הם סוג של משתחווה לאבק רגליהם, כי הם, יש כזאת עבודה זרה, והוא רצה לבדוק אם זה הם. עכשיו תראו, העניין הזה של העבודה הזרה הזאת, של האבק הרגליים, היא בעצם חוזרת גם פה, כשמה פתאום מוכרים בחור יפה ומתוק וחכם, כמו יוסף, הבן האהוב על אביו, ומוכרים אותו עבור נעליים. זאת אומרת, אחד כזה צריך למכור בהרבה כסף, מה אתה מוכר אותו בעבור נעליים? נסיך, אתה יודע, זה איש יפה, זה יוסף. אומרים שרק יוסף היה הולך ליד החומה, אז כל האנשים היו לוקחות את הדברים הכי עיקריים וזורקות לו. וכי מרוב שהוא היה בחור מרשים לזה, וגם בכל מקום שהוא מגיע, השם מצליח בידו. זאת אומרת, הוא מקבל יופי מדהים, שאחרי זה מקבל את זה רבי יוחנן, את היופי הזה, ואחותו. מהיופי של יוסף, ואחר כך סורקים את בשרו בגלל אותו יופי, ומשילים לו את היופי הזה אצל אותם ימח שמם האלה שעושים את זה. אבל אני לא רוצה לגוע בזה, אני רוצה לגוע רגע בנעליים. עכשיו, כשיוצא יום כיפור, אז התפילה שמסכמת את כל יום הכיפור נקראת תפילת הנעילה. והנעילה, שתדעו, זה החידוש, ואמרתי אותו כבר בשיעורים הקודמים, אבל זה שייך לחיים עיקר, תזכרו להביא דברים בשם אומרם. והתפילת הנעילה באה בגלל אותם נעליים שבעצם נמכר בהם יוסף. כי כל היום כיפור, כל בא זה לכפר על אותה מכירה. ובסוף יום כיפור, אומר, אם יתכפר לנו,
אז תפילת הנעילה, ושם התפילה הכי עוצמתית, והשופר של צאת יום כיפור. והרעיון הוא פה, זה למה זה נקרא תפילת נעילה, וגם למה אומרים למשה, תשיל את הנעליים. אז הבקשה היא, רוב האנשים נעולים, נעולים במוח, נעולים בשכל, נעולים בהרגלים שלהם. אז אם אתם רוצים לצאת לגאולה, תשילו את כל הנעילות שנעלתם את עצמכם, את כל ההרגלים, את כל המחשבות, את כל הידיעות, את הימין והשמאל, ואת כל מה שלימדו אתכם שיש פלסטינים, וכל מה שתתחילו לנקות את המוח, להתחיל להשאיר את הכל ריק, שולחן חדש, חיים חדשים, כי בשביל לצאת לגאולה חייבים גאולה פרטית. ועד שלא תבינו ש... אין ישות שנייה, אין אויבים, הכל זה הוא, הכל זה הבורא. רק אז תתחילו להבין שזה אומר למשה שהוא בעצם בא להושיע. תשיל, באת אליי, באת לראות למה הסנה איננו הוא קל, אומר לו, תשמע, אתה בשביל להתקרב לבורא, תיקח את כל מה שנעלת את החיים שלך. אני אומר את זה לכולנו, כל מה שאנחנו עולים, דעות קדומות, תפיסות מיושנות, מחשבות, פחדים, חרדות, כל מה שאתה חושב שהוא היה נכון, תשיל אותו מעצמך. מה זה להשיל? זה לא רק להוריד, להשיל זה מה שנקרא פעולת השלה, נקראת הנשל הנחש. זאת אומרת, הנחש בהרגלים שהרגיל אותך, אז שהוא מוריד את אורו, זה נקרא נשל אור הנחש. אז זאת אומרת, הוא השיל, אתה חייב, כמו האור שדבוק לגוף, אתה משיל אותו. עצם פעולת ההשלה היא פעולת היציאה הזאת מהגלות, והיא הופכת במקום גלות לגילוי, לגלות מה באמת קורה פה. ורוב האנשים היום בהסחת הדעת, ולכן שתדעו שהמשיח, אומר, אל תגיד משיח אלא מסיח. קודם כל, מי שמסיח לך את הדעת, או מי שמסיח איתך שיחה שמחזירה לך את הדעת, אז אתה זוכה לאותו סוג של משיח, שזה מלשון אותה משחה. משחה ממה היא עשויה? זה נקרא שמן המשחה. זה שמן המשחה. זה השמן של שמונת הימים שמעל הטבע. זה השמן שבו נמשך המשיח. אתה ואת יכולים למשוך את המשיח בשמן הזה של חנוכה בשמונת הימים. תקפידו בבקשה. תעבירו הלאה. תעשו מזה מי שיכול לחתוך את הסרטון, להסביר. לקחת את השמן הכי מובחר, להסתכל בו לפחות 30 דקות, להסתכל בו, להריח אותו, לנשום אותו, להבין את העוצמות, הנשמה מתחברת לזה, ולהבין שאנחנו לפחות אלו שיכולים להיות בפוטנציאל של שארית הפלטה, שאנחנו חיים, פועלים, חושבים, יודעים, רואים מעל הטבע, מעל השבע. אם אתה רואה ואתה חי מעל הטבע, זה בדיוק העניין של יוסף. יוסף עומד ונמצא בתוך הבור. כתוב, לשים אותו בבור. מה זה בור? גם אנחנו בבור, כי הגלות נקראת בור הגלות אמר הזה. ככה נקראת הגלות. בור הגלות. זה אותו בור של יוסף. בו שמו אותו באותו בור. כשהוא רצה בעצם להציל אותו, מיכה ראובן רצה להציל אותו, שם אותו בבור בשביל הצלה, אבל הזמן הזה שעבר, זה הזמן שאנחנו חווים כרגע, שהוא אומר, ואני אנה אני בא. זאת אומרת, הוא רצה לשיבו לאביו. עכשיו, העניין הזה של ראובן, זה עניין של ראייה, של הסתכלות. כי אתה בן, אנחנו צריכים לראות, הראובן הוא נקרא מלשון שראה השם עתוני, זאת אומרת, הראייה של ראובן, זה השם יראה את עוניינו, את צרותינו, את סבלותינו, ולהגיד לזה, אבא די. די. הגיע הזמן לדרוש את הגילוי האמיתי של הגלות המר הזה. אז לכן, הדברים פה צריכים להבין, השמן, שאמרנו זה אותיות נשמה,
השמן חייב להיות שמן זית זך, לא שמן למאור, בשום אופן לא שמן למאור. זה לכל ימות השבוע. לחנוכה הזה, במיוחד הזה, רק שמן הכי איכותי שתמצאו, כמה שיעלה, עדיף להביא מבית הבד כבישה ראשונה. ולשים, להדליק, להסתכל, להדליק בכבוד, לכבד את המעמד, זה לא רק להדליק ולשבת לאכול סופגניה. וכמה שאפשר, אני אשתדל, בלי נדר, לעשות שיעורים מיד אחרי הדלקת הנרות. ובזמן הזה לעשות אפילו שיעור קצר, שתקשיבו לו ותיתנו לאחרים להקשיב, כי יש כל כך הרבה סודות שאני פה נתתי לכם, את אפילו לא את הקצה של הקצה של הקצה, מתוך מה זה חנוכה ומה הרעיון שתמון בו. אבל מה שנגעתי בהם, זה הרעיון של אותו משיח, שזה נמצא, אמרנו, בשמן המשחה. למה הוא נקרא משיח? כי הוא נמשך על ידי אליהו הנביא בשמן המשחה. וזה עם כל הבעייתיות שתהיה פה עכשיו בשביל להמשיך משיח, אבל זה חלק מתהליך הגאולה. תהליך הגאולה, המשיח הוא לא השלב הראשון, אלא גילוי אליהו, שהוא השלב הראשון, ורק אחר כך שאליהו עושה את המלחמות, אז ימשיכו את הימשך בעזרת השם המשיח. אבל זה חזון למועד, ואנחנו מקווים שזה יהיה כל רגע. אבל אתם רואים איך הזמן רץ והימים חולפים במהירות שיא. אתם רואים שהנה עוד מעט נגמר עוד שבוע ועוד שבוע, והנה כבר חנוכה ועוד רגע פורים. והחנוכה הזה, אני פה אגיד, פה עוצר לרגע ואגיד לכם את החזית שמתבססת מבחינתי. אני מניח שבימים הקרובים, אני שם את זה לשולחן, לא מתנבא ולא זה, אני רק הרגשה פנימית שהמלחמה תהיה בים. המלחמה תהיה על הים ובים. והיא תהיה ממש בימים הקרובים, לדעתי, אולי אפילו בנר ראשון. אולי לא רוצה להגיד תאריכים, כי אין לי זמן מדויק, אבל אני מניח שזה מס יכול להיות גם היום. זאת אומרת שהמלחמה צריכה להיות בים, הם יטביעו. עוד פעם, אני לוקח את מה שאני מרגיש לי להגיד, הם יפילו, יטביעו איזה אונייה גדולה או אוניות, ודווקא זה קשור לחוטים האלה מהתימנים, ואני אסביר לכם איפה אני לוקח את זה. ותהיה שם מלחמה על הים, מלחמה גדולה, והיא תהיה בין ישמעאל לאסף. גם בישראל תהיה מלחמה, אבל אל תפחדו מהמלחמה הזאת של פה. פה זה השם יעשה ברור. הוא ישמור כבבת עין על כל אדם, על כל מי שהוא ומי שהוא, מעם ישראל האמיתיים. אין לכם מה לחשוש. אנחנו היום נעשה את הכל להגיע לחיילים ולהגיד להם, וגם להגיע לכל עם ישראל, ואני, איך נגיע לחיילים? דרך את המשפחות שלהם, דרך האמא הדואגת, דרך אלה שפה שקובעים, ואני אומר לכם, תגידו להם, לחיילים, לא לפחד לשרף פקודות, כשהאירוע שהפקודות האלה עולות חיי אדם ויש בהם סיכון חיי אדם. את עזה ניתן להשטיח בפצצות רציניות בלי שיפגע חייל אחד, ויש לצבא הזה את כל האמצעים לא לפגוע באף חייל. זה שהאם ריקה מאלצת אותנו כביכול לפעול במלחמה לא לנו, זה מלחמה שלא תיתכן, של להשאיר את הבניינים ולא לפגוע בבניינים וכל מיני שטויות, אז תדעו לכם שזה חלק מתוכנית החיסול, לתת אליבי לאותו ביוב ולאותם קצינים. אמריקה לא מרשה לנו להוריד בניינים, אז אני שולח חיילים למוות. אוי ואבוי, אוי ואבוי. אנחנו, התפילות שלי לפחות, וגם שלכם, וגם התהילים שאתם קוראים, שהקדוש ברוך הוא יפתח את עיניהם, קודם כל של החיילים, ושל האימהות, ושל כל המשפחות שסובבות חיילים, אסור שיותר חיילים ייפגעו. ותדעו לכם שמי שפוגע בחיילים, זה האילומינצים, עם רמת הממשל והפיקוד, שנמצאת, אמרתי לכם, עד דרגת אלוף משנה ומטה, הם אנשים טובים, מאלוף משנה ומעלה, שייכים לאילומינצים.
ולכן ההוראות, כבר אומרים מה שהיה הוא שיהיה. יש לנו תיעוד ממלחמת יום כיפור, שנולדה וניצלו חיי כולנו מזה שהקדוש ברוך הוא העיר באלף הערה גדולה לכמה אנשים, והם תוכם היה אחד שבשם אריאל שרון, שאני עבדתי איתו באופן אישי וכנראה יחד עם החלבן תקופה לא קצרה, ובעצם אנחנו הפכנו אותו לראש ממשלה, ואחר כך היה מה שהיה. אבל אני רק רוצה שתדעו שאותו אריאל שרון, זאת אומרת, יש לו מה ללמד עליו זכות מעטה לפחות, שהשם נתן בו את הכוחות לסרף פקודה. והסירוף פקודה היה, אם מי שיקרא, אתם יכולים לראות את הדברים, מה שיש ספרים שלמים שעוסקים במלחמה הזאת. ויש פה, שבעצם הצלה שלנו כעם והצלה של החיילים, היא ממש דומה להיום. הוא פשוט צירף פקודה לרמטכ"ל, לשר הביטחון, לראש הממשלה. צירף פקודה, לקח אנשים בשטח. תראו, תקראו, זה כתוב בכל הספרים, בכל הספרויות שלהם, שההצלה שלנו, גם אז מכרו אותנו. זה סתום העין, שהיה בלי עין בכוונה, שידעו שזה, הוא לקרוא לו שם של משה ודיין, זה חרטה ברטה, זה סוכן של האילומינצים, שהוא לא סתם היה נטול עין וסתום עין כמו בלעם, והוא בעצם זה שאנחנו מכרו את כולנו בהסוואה, ורצו להשמיד אותנו כבר אז. גם שם נתנו להם לחדור בשל הוראות מטומטמות ופסיכיות של הגב המתכלי, ש... אני כבר אמרתי זה בשיעורים קודמים, אבל כדאי שמי שלא מבין שכביכול אני לא המשכנו לחיות, כמובן שבורא עולם שם לאריאל שרון ולכל אלה שהצטרפו אליו את התובנה שמוכרים אותנו. הוא אמר, אני מסרב פקודה, מי רוצה להצטרף אליי? אני רוצה לחיות. והייתה שם התלהבות, הצטרפו אליו, כוח האחדות, שהם שמו את הממשל בצד, להוראות שלו, את המטכ"ל, את הקצין מודיעין, את כל אלה, זרקו אותם לקיבינימט, הלכו ונלחמו, וככה ניצלנו אנחנו וגם הם. אז זה קורה כרגע. מכרו אותנו, מוכרים אותנו. מה שקרה בליל הבדולח הזה, שהוא באמת הבדולח, לא הבדולח, זה ליל שמחת תורה, ששם זה רק התחיל, אבל משהו ש... עושים לנו כבר כמה שנים, מעל 5 שנים, שבצורה ממש ברורה וקריאה ומובנת לכל עין, כמו שהזריקו פה לכמעט 6 מיליון איש, זריקות מוות, כמו שמכרו להם ושיקרו אותם, וכישפו אותם בתשקורת הבלתי נגמרת. כל הדברים האלה צריכים להיות אותה אבן דרך לרגלי כולנו, שנדע ונבין שאין לנו היום חוץ מבורא עולם, על אף אחד, על מי להישען. חייבים להתאחד, חייבים לעשות תפילה גדולה. הממשל הזה, אין לנו כוח כפרטנים להפיל אותו, אבל יש לנו בכוח התפילה יכולת להפיל את עשיו עד אחרון השומרים שלו פה בישראל, בהם ראש המוסד וראש השב"כ וראש המשטרה וראש וראש וראש, כל ראשי הנחש, כולם בממשל של כולנו, כולם נגדנו. תתעוררו על עצמכם. ותדעו, כל ראשי מערכת המשפט, הכל מושחת פה מקצה לקצה. אם תבינו את זה, תפרסמו את זה, תגידו את זה, כוח המילה שיוצאת מתוך הקדושה, תפיל אותם. זה המעטים מול רבים. לא אכפת לכם מה אומרים עלינו, אנחנו הזויים, אנחנו... תיאוריות, אנחנו קונספירט, מה שאתם רוצים, אל תבינו, כל מה שקורה לידינו זה הולוגרמות. אל תתייחסו לשטויות האלה. זה הכל הסחת דעת. תתמקדו באמת, אתם רואים את האמת, יודעים אותה, רוצים להביא גאולה לעולם, תתעסקו בגאולה. עכשיו אני רוצה לגוע פה במשהו שמצאתי פה, אני עוד לא הצלחתי אדפיס אותו, אני אדפיס אותו בעזרת השם.
ואני מדבר על ההפטרה של פרשת וישלח, לכן אני יודע שכל הדברים שהשבוע הזה צריכים לקרות, חייב לקרוא משהו. ומשהו לעשיו. ואני מדבר על חזון עובדיה, כה אמר השם אלוהים. לאדום שמועה שמענו, תקשיבו טוב לכל מילה שאני אומר, אני קורא את פרשת, את ההפטרה של ספר חזון עובדיה, עובדיה הנביא, ואני רוצה שתדעו שפה מקופלת בתוך המילים פה מה שקורה באותו שבוע, מה שהולך לקרות בכלל. כה אמר השם אלוהים לאדום. אדום, זה אתם יודעים מי זה? זה האמריקאים, אנגלים, כל האילומינציים והאירופאים. שמועה שמענו מאת השם, וציר בגויים שולח, קומו ונקומו עליה למלחמה. זאת אומרת, הם עכשיו שמעו שיש מלחמה של עם ישראל שהיא לא הומניטרית. שבעצם נפגעים בילדים ונפגעים בכובשים מול נכבשים. ובכל העולם הולכת להתעורר אנטישמיות שלא חלמתם עליה. כל העולם, כולל האמריקה, הולכים להתהפך עלינו בזמן הזה ממש. אז כל אלה שגרים בחול, כדאי לכם להתחיל לחשוב פעמיים אם כדאי להישאר שם. עכשיו תראו, אז הוא אומר, הם שמעו שמועה שאנחנו נלחמים, וקומו ונקומה על אותו עם. לאן אתם תקומו? למלחמה. זאת אומרת, המלחמה הולכת לקרות ממש בקרוב, אולי מתחילה מחר, מחרתיים, בהדלקת הנר, או בסוף הנרות. הכוח של הנרות יכול להשבית אותם, ויכול להיות שרק ביום השמיני. אני עוד אגע בזה, כי עוד לא ירדתי לצפונות הפנימיות, אבל תיקחו בחשבון שמעכשיו, מהיום, מאתמול, מכל השבוע, כל רגע יכולה יקרו תקריות שהן בעצם יובילו לאותה מלחמה עולמית, והיא תהיה על הים, תזכרו, היא תהיה בים, בשלב הראשון. הנה קטון את עתיך בגויים, בזוי אתה מאוד. זדון לבך אסייחה שוכנה בחגבי סלע, מרום שבטו אמר בליבו, מי יורדני ארץ. אני אגיד לכם את הפירוש שלי. אלה כולם יש להם יום חיל האוויר ומשחטות עם מטוסים, והם אנשים עם מוח קטן, אבל עם הרבה גודל פיזי. זאת אומרת, יש להם את כל המקומות המחבו בעולם, יש להם מטוסים, יש להם צוללות, הם חושבים שהם כבר השתלטו על העולם בגלל כלי נשק, הפצצות הטקטיות והמתוחכמות שיכולים להשמיד, הכוחות והכל מה שהם עשו לעצמם, מה שעשה עשיו לעצמו, וכל זה הוא בא להילחם עם אחיו הקטן, שלא עושה לו כלום, אבל הוא תמיד את השנאה שלו לא יוצא. אומר לו שזדון לבך, עם כל הכוח שאתה חושב שיש לך, אסייחה לכל מה שאתה... ואז הוא אומר, זה לא נמחה אסייחה, הוא אומר, מי יורידני ארץ? מי יכול עליי? מי יכול עליי בעולם? הוא כאילו מתעלם בעולם, אני עכשיו נגד האקלים, אני יוצר עכשיו תעננים, עושה גשמים, עושה רוחות, עושה רעידות אדמה. אני קיבלתי כוח של הבורא, ככה הוא חושב. כי השם נתן לו. נתן לו, אתם רואים, עושה לך עננים, עושה לך גשמים, עושה לך... מגפות, מזריק למיליונים, או שופט מיליון, מיוחד את עמו של בורא עולם, עושה אותם כאלה קטנים ומפגרים, אבל זאת עובדה. ואז אם תגביע כנשר, כנשר הרי הסמל שלו, של האם ריקה, זה נשר, מי שלא יודע. ואם בין כוכבים שים קיניך, זאת אומרת, הוא אומר שיש לו את נאסה, והוא מגיע לכוכבים, ויש לו את כל המצפה, ויש לו את כל הלוויינים, אז הוא אומר לו, חכה, חכה, אם בין כוכבים שים קיניך, משם אורידך נאום השם. אתם יודעים מה זה? כשכתוב נאום, זאת ברית השם. הוא אומר, אני הולך לעשות את זה. כתוב נאום השם, זה ברית, יענו, זה שבועה.
אם גנבים באו לך, אם שודדי לילה, איך נדמת? הלא יגנבו דיים, אם בוצרים באו לך, לא ישאירו עוללות? איך נחפשו עשיו, נבעו מצפוניו? יש לו בכלל מצפון? הוא משחק אותה שיש לו מצפון הומניטרי, נכון? עד הגבול שלחוך כל אנשי בריתך, אסיעוך יכלו לך. אנשי שלומך, כל הסעודים והנפט, כל אלה אנשי שלומך. לחמך ישימו מזור תחתיו, אין תבונה בו. עכשיו שימו לב, ופה זה חשוב מאוד שתקשיבו למה שכתוב. הלא ביום ההוא נאום השם, והעבדתי חכמים מאדום ותבונה מארסיו. הוא עכשיו לוקח את כל הפרופסורים והאוניברסיטות והפיזיקאים, הולך להפוך להם את הצורה. עכשיו, עכשיו, אם יש לנו זכויות, זה התחיל השבוע. זה יבוא כל כך מהר שרק שנתפלל שיש לנו זכויות. בזכות התהילים שלכם, בזכות שעליתם להר ציון, בזכות שאתם עולים להר ציון, בזכות התפילות, בזכות האמונה בשליחות שלי, בזכות זה שאתם הגעתם איתי עד לכאן מי שהגיע, בזכות החלבן הקדוש, בזכות אברהם פיש הקדוש, בזכות כל הדברים שבעצם הביאו את האנשים הטובים האלה להיות בשלב הזה. שימו לב מה כתוב פה. ופה אני הולך, איפה התחיל הצרה? וחתו, מה זה חתו? לא חתו, חת, תף, וו. אתם יודעים למי קוראים חיתים, חוטים, ברבים? מתימן, נכון? חוטים, התימנים, שימו לב מה כתוב. וחתו גיבוריך, תימן. זאת אומרת, האלה ששמחת עליהם, חוטים בתימן, שמשרתים בעצם אותך, למען יקראת איש מאר עשיו מקטל. ואז תקשיבו טוב מה הוא ממשיך. מחמס אחיך יעקב. מחמס אחיך יעקב. אתה שלחת לו חמס לאחיך יעקב. הרי מי עשה את זה? מי עשה את זה? הצבא וראשי הצבא, וראש המוסד, וראש השבק, והרמטכ"ל, וראש המודיעין, וראש הממשלה, וסגן שר הביטחון, ושר הביטחון, כולם של עשיו. עוד לא הבנתם? טרם הבנתם? תתעוררו כבר, נמאס כבר להכניס לכם את זה למוח. תתעוררו. אין לכם ממשל. כל אלה ששם, ראש המשטרה, ראש השבק, ראש, כולם עשיו. לא הבנתם? עוד פעם. אלה האויבים שלך, אויבי איש אנשי ביתו, מסנייך ומחריבייך, ממך יצאו, הם יוצאים מתוכך, מהארץ שלך, אבל השם יפעיל שהם יצאו מתוכנו לעד. תראו, זה כתוב פה בפרשה, בהפטרה של השבוע הזה, כל כך ברור שלא, אומר החוטים, התימנים, אלה בני בריתך, גיבוריך, אתה שלחת אותם בשביל ליצור עכשיו את מלחמת העולם הבאה. וזה מה שהולך לקרות. הם הולכים להפיל בים, להטביע איזה ספינה או שתיים גדולות, ועל זה ייפתח כל המלחמה. תגזזו את הקטע הזה בשורה הזאת שדיברנו, שתראו שהדברים האלה יקרו. תראו, יחמס אחיך יעקב, תחסך בושה. ובגלל מה שהם עשו לנו כל השנים האלה, ומה שהם עשו עכשיו, ונחרטת לעולם. מה שעשית, ואתה עושה לחיילים המסכנים האלה שמתים פה כל יום, זה עושים האמריקאים, הארורים האלה, האמריקה וכל אלה שמשרתים אותם פה, כל אלה אוהבי הדולר, כולל הרבנים שלהם, והאמריקה שהם מייצגים. תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא הולך להוריד אותם. אבל איזה הורדה, איזה הורדה. עכשיו שימו לב, ביום עומדך מנגד, ביום שבות זרים חילו ונחרים באו שערה ועל ירושלים,
ידעו גורל, גם אתה כאחד מהם. הם הרי מסתכלים על הכישוף, על תאריכים. הם, כמו שעשה אותו אמן, יש להם גורלות, הם עובדים בכישוף. אתם לא יודעים, אבל כדאי שתדעו שכל העסק הזה של הרצח של התינוקות והרצח של המסיבה הזאת שם הייתה בשביל עבודה זרה מהגדולות והקשות שקיימות, שתוכננה במדויק, ששם מקריבים קורבנות למולך, במיוחד תינוקות, במיוחד תינוקות באמותיהם, שזה נהרגו שם, והמון ילדים בצורה של קריטת איברים, בצורות הכי בזויות שיכולות להיות, וזה הכל למולך, הקרבת קורבן אדם, במיוחד ילדים, למולך, בכניסה העזתית, הכל לפי כישוף, לפי תאריכים ומועדים. עכשיו תראו, עכשיו אתה אומר ככה, הם עוד מעט ירבו עוד שערי ירושלים, כבר פה בירושלים, שתדעו. ביום שבות זרים חילו, זאת אומרת עכשיו יהיה פה שעם ישראל יקבש פה לצערי, הוא כבר נכבש על ידי כל מיני יצורים, אבל אתה תראה לנו כל מיני כאלה. ביום שבות זרים חילו ונוכרים באו שערב על ירושלים ידעו גורל, גם אתם כאחד מהם, גם אתה כאחד מהם, זאת אומרת אתה עצם ייצרת פה את כל העסק הזה. ואל תראה ביום אחיך ביום נחור, ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם, ואל תגדל פיך ביום צרתם, ביום צרה. אל תבוא בשער עמי ביום עידם, זה מה שקורה כרגע, הם יושבים פה בשער עם המשחטות שלהם והצוללות הגרעיניות, והשערים של המדינה זה הים, הנמלים. אל תבוא בשערי עמי ביום עידם, אל תראה גם אתה ברעתו ביום עדו, ואל תשלחנה בחילו ביום עידו. יום שאנחנו, שהשם נתנקם בנו כביכול. ואל תעמוד על הפרק להחריט את פליטיו, ואל תסגיר שרידיו ביום צרה, כי קרוב, עכשיו פה אני לוקח את הזמנים, כי קרוב יום השם על כל הגויים, כאשר עשית יעשה לך גמולך ישוב בראשך. כי כאשר שתיתם על אר קודשי, זה אר ציון, שתדעו לכם, אר קודשי זה המקום שאנחנו עולים כל ראש חודש. ישתו כל הגויים תמיד ושתו ולעו, והיו כלא היו. זאת אומרת, הם יורעלו שם כולם, כל הכנסיות הארורות שלהם. ובאר ציון, תקשיבו טוב למה שכתוב פה, כל אלה שעולים באר ציון, ועכשיו יתחילו להבין סוף סוף מה זה. ובאר ציון תהיה פלטה, והיה קודש וירשו בית יעקב את מורשיהם, עוד מעט אחים ואחיות. אתם תוכלו לבחור לכם מי שישאר בגאולה הזאת. תוכלו לבחור לכם איזה בית שאתם רוצים. בהר ציון, בסביון, כולם יברחו. כשהשם יעשה, כולם יברחו. הבתים יהיו לכם, שלכם, קחו, כנסו, תבחרו לכם כבר עכשיו, תסמנו, זה הבית שלי, זה הבית שלך. אנחנו רוצים בית ליד בית המקדש, בעזרת השם. הנה, יש הבטחה, והיו כלא היו. ובהר ציון תהיה פלטה, והיה קודש וירשו בית יעקב את מורשיהם, אנחנו נירש את כל מה שהם עשו לנו. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לאהבה. תקשבתם מה שיש פה? והיה בית יעקב אש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו יהפוך, יהיה לקש. ודלקו בהם ואכלו, ולא יהיה שריד לבית עשיו, כי אדוני דיבר. וירשו הנגב את הר עשיו, והשפלה את פלישתים, וירשו את שדה אפרים, את שדה שומרון ובנימין ואת הגלעד. וגלות, הוא מדבר פה עכשיו על איך יוצאים מהגלות. וגלות החל הזה לבני ישראל אשר כנענים עד צרפת, צרפת חלק מהנבואה פה. וגלות ירושלים אשר בספרד ירשו את הרי הנגב. ועלו מושיעים באר ציון לשפוט את הר עשיו. והייתה לה אדוני המלוכה. כאן מקופלת הגאולה. זה התחיל השבוע, אם יש לנו את היכולת האמיתית, הפנימית, להתחבר לבורא עולם בנפש, בגוף, בנשמה, בחנוכה הזה. חנוכה הזה זה הזמן והיום והשעה והרגע והשנייה והמהות והכמות וכל מה שאתם לא רוצים לעשות את הגאולה. אם תהיו חזקים, חכמים, נבונים, מאוחדים לפחות עם עצמכם, באהבה לעם ישראל, באהבה לכל אחד ואחת, רק ככה אתם יכולים להיקרות
והיו שארית הפלטה העולים בהר ציון. פה, הנה ראיתם, כתוב לך על החותים, על החמאס, הכל עשו האמריקאים, רק אתה צריך להבין את זה. הכל זה עשיו, הכל זה האנגלים, אלה שהכריזו עלינו כמנידה. ולכן הימים האלה, ימים כל כך חשובים לאותה מימוש ציפייה, כי אם לא, יש לנו פה 7 שנים עקובות מדם. אז תעשו את הכל, תקדישו את השמן הכי טוב, את הדברים הכי טובים שתוכלו לעשות את ה... להביא את הגאולה הזאת. טוב, אז אחיי ואחיותיי היקרים, נמשיך בשיעור הזה בעזרת השם לתוך חנוכה. הבאתי לכם את העיקר, תראו את זה פעמיים, את השיעור הזה לפחות, כדאי לכם לראות מקטעים מקטעים, מי שיכול לסמן קטעים שהיו פה ולתת שנערוך אותם, השם ייתן לו כפל כפליים. תקפידו להעביר את התרומות, את הצדקות, את המעשרות. עכשיו אנחנו זקוקים כרגע להקים אפיק שידור, באמת זקוקים, זה לטובת עם ישראל, לטובת החיילים, זה הכל יש שם, אתם תאמינו לדברים האלה, אין פה שום משחק, זה ממש בדמנו ובכוחנו לעשותם. תעשו את זה, הנה החשבון, מה שבת שבע רשמה, תעבירו לשם, תעבירו דחוף, שנוכל לעשות עוד השבוע בעזרת השם. בתוך החנוכה יתממש מעל הטבע, מעל הכל, יתממש לנו, לכולנו, יהיה לנו תאפיק שידור, ופרצנו ים אבקד בלגבה, ונהיה כולנו חלק משארית הפלטה הזאת שחזון עובדיה. השם ישמור את כולכם, ייתן לכם ברכה והצלחה וישועה בכל הישועות. אז השם יברך את כולכם בשלום, באהבה ובשמחה. נשתמע בקרוב. לילה טוב.